חיים רצופים עליות ומורדות. בזמנים קשים, ברגעי אסונות, משברים קשים ומחלות מייסרות, שואל האדם את עצמו, מדוע זה קורה לי? אם יש צדק בעולם, מדוע יש אנשים רעים שטוב להם? ואילו לאנשים טובים קוראים לעתים דברים רעים. הרב זמיר כהן, בהרצאתו המרתקת, חושף את סודות היהדות בתשובה לשאלה עתיקת היומים, ומעניק כלים להתמודדות בזמנים קשים. שלום לכולם. הנושא שלנו הערב, אחת השאלות שמעסיקות את רוב בני האדם לא פעם במהלך החיים, זו השאלה הגדולה, מהי תכלית החיים? מה אני עושה כאן בכלל? הרי אי אפשר לומר שתכלית החיים לחיות, כמו שאי אפשר לומר שתכלית השולחן להיות. התכלית של השולחן להשתמש בו, להניח עליו חפצים. כלומר, לכל עניין יש תכלית, יש מטרה. וכשאדם שואל את עצמו, מהי תכלית החיים, מה אני עושה כאן? הרי השאלה הזו נוקבת, יש אנשים שעדיפו להתאבד. אם האדם מתייחס לחיים כאל רצף מקרי לחלוטין, מבלי להאמין בבורא עולם, אז הוא יכול לומר, תשמע, בדרך מקרה אנחנו נמצאים כאן, הכל מקרי, אין תכלית. חיים כחיים, זו המציאות. אבל כשאדם יוצא מנקודת מבט של אמונה, הוא יודע שיש בורא לעולם כמו שיש יוצר לשולחן, אז כשם שהנגר שיצר את השולחן התכוון למטרה מסוימת, הרי ודאי שיש תכלית לחיים, ואנחנו צריכים להבין מה בעצם רצה הבורא באותה בריאה. השאלה הזו מתעצמת שבעתיים כאשר רואים את הסבל בעולם, כאשר רואים את הצרות שיש בעולם. והאדם לא מבין, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? רק כדי להציק לי, רק כדי שאני אסבול? חכמי הסוד מלמדים אותנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא מכיוון שהוא היה זקוק לבני אדם. מיסודות האמונה היהודית שבורא העולם שלם בכל שלמות, לא חסר לו שום דבר. הוא לא זקוק לאדם שיאמר לו האל הגדול, הגיבור והנורא. הוא גם לא זקוק לאדם שיניח תפילין ועל ידי כך יעשה לו טוב או ישמור שבת, או שאישה תלך בצניעות, יתגלח בסכין או במכונה. כל הנושאים האלה הם לא חסרים לאלוקים מצד עצמו, מכיוון שהוא שלם בכל שלמות. אז מדוע הוא ברא את הבריאה? משיבים חכמי הסוד, הקדוש ברוך הוא ביקש להטיב לאחרים. כל זמן שהוא לבד, אין לו למי להטיב. ברא נבראים, כעת יש לו למי להטיב. אותם ששואלים, אז למה הוא ברא את העולם דווקא בנקודת הזמן הזו? מדוע לא לפני כן? למה לפני זה הוא לא רצה להטיב? השאלה הזו נובעת מתוך חוסר הבנה בכל מה שנקרא בשם זמן. מושג הזמן, על פי היהדות, נברא יחד עם החומר של הבריאה. מה שאיינשטיין גילה בתורת היחסות, שהזמן הוא לא בלתי תלוי, אלא הוא קשור למרחב. ולפני שנברא היקום לא היה גם זמן, והזמן גם כיום משתנה ממקום למקום. זה דבר שהרמב"ן כותב אותו בביאורו לתורה עוד לפני 700 שנה, על הפסוק, ויקרא אלוהים לאור יום, כותב הרמב"ן, כי עברה הזמן. כל המושגים של עבר הווה עתיד שייכים לעולם החומר, לעולם הנברא. אצל הקדוש ברוך הוא אין עבר הווה עתיד. זה אחד ההסברים למה שאנחנו אומרים בתפילה, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה פירוש כל יום הוא בורא מעשה בראשית? פעם אחת הוא ברא. התשובה היא שבכל יום, מנקודת מבט אמיתית, העולם מתחדש, העולם נברא שוב. יש הסבר נוסף שחכמי הסוד מסבירים שהבריאה חייבת הערה תמידית כדי להתקיים, וזה ההתחדשות של העולם בכל יום ויום. על כל פנים, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להטיב לאחרים, ברא נבראים, כעת יש לו למי להטיב. מסבירים חכמי הסוד שזו הסיבה שהאדם האמיתי הוא נשמה ולא גוף. הגוף, כמו שכותב הארי, הוא רק לבוש האדם, אבל זה לא האדם עצמו. כשרואים בגד מתהלך, יודעים שהבגד הזה הולך כי יש מישהו בפנים. כשרואים גוף מתהלך, הגוף הזה הולך כי יש מישהו בפנים, זו הנשמה, זה האני האמיתי. כשאדם עוזב את העולם, פושט את הגוף, והאני האמיתי יוצא לעולם הרוחני, ממשיך להתקיים הלאה, אין מוות לאדם. כמו שכתוב בקהלת, העפר ישוב אל הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. זאת אומרת, האדם האמיתי הוא ממשיך להתקיים. מדוע האדם האמיתי עשוי מנשמה, מרוחניות ולא מחומר?
מכיוון שכשהבורא מטיב לנבראים, הוא מטיב הטבה מושלמת, הוא שלם בכל שלמות, אז הוא לא נותן טוב פגום. אם היה נותן לנו צדקה, הרי ללא תרחה לקבל הטבה אלוקית מבלי שנתרח על כך, זה כמו צדקה. חכמי הסוד קוראים לזה נהמה דקיסופה, לחם של בושה. נתאר לעצמנו אם יש לנו אפשרות לקחת אדם עני ואביון, שמחפש שנים תעסוקה ולא מוצא. אפשרות אחת יש לנו להעסיק אותו אצלנו במפעל ולתת לו משכורת. אפשרות שנייה לתת לו צדקה בכל חודש. מה עדיף יותר? להעסיק אותו. למה? כי אז הוא מקבל את שכרו בזכות ולא בחסד. עבדתי, עמלתי, טרחתי, אני מקבל. התחושה שלו שונה לחלוטין. כך הקדוש ברוך הוא ברא נבראים ולא נתן להם את ההטבה, את הטוב, את העונג שהוא רוצה להטיב בתור צדקה, אלא בתמורה לעבודה. ואי אפשר לומר אז שהקדוש ברוך הוא ייצור את האדם מבלי להתבייש. זה כמו שנאמר, אולי שאלוקים יעשה שלהיות אכזר זה דבר טוב. יש אמת אלוקית שאומרת שאכזריות זו מידה שלילית, תכונה שלילית. כך גם, הבורא לא נותן צדקה, אנחנו בני אדם מוגבלים, לא יכולים לסדר עבודה לכל האנושות, אז אנחנו גם נותנים צדקה כדי לעזור לעניים, אפילו שהוא מתבייש באותה שעה. אבל אצל אלוקים אין הטבה פגומה, הוא שלם בכל שלמות. לכן ברא את הנשמה רוחנית, כי העונג הרוחני גבוה יותר מהעונג הגשמי. הטבה מושלמת, עונג מושלם, זה עונג רוחני. לא כמו עוגה או כל תאווה אחרת ששייכת לעולם החומר. לכן הנשמה רוחנית זה האני האמיתי של כל אחד מאיתנו. שאגב, ככל שהאדם לומד להכיר את עצמו, את הרוחניות שבו, כך הוא יותר מעריך את עצמו, יותר מעריך את כוחותיו, וממילא ההתנהגות שלו משתנית לחלוטין. הוא כבר לא מדבר בצורה זולה כמו לפני כן, כי הוא מבין שיש משמעות לכל מילה, הקדוש ברוך הוא נתן לי כוח, יש כוח לדיבור. הוא לא חושב כל מחשבה שעוברת לו בראש, כי הוא יודע שאם אני חושב כאן, אני משפיע בעולמות העליונים. האדם סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיים, הרוחניות שבאדם היא מאוד גבוהה. זה ההסבר בבסיסם של דברים שמסבירים חכמי הסוד, מדוע הבורא ברא את הבריאה. ברא נבראים כדי להטיב להם, אבל לקח את הנשמה, שם אותה בתוך גוף, בעולם שיש בו יצרים וניסיונות. כי הנשמה עצמה שאין לה חומר, אין לה גם ניסיונות. היא לא יכולה להתמודד למשל עם איסור בשר בחלב, כי היא נשמה, היא לא אוכלת לא בשר ולא חלב. היא לא יכולה להתמודד עם הנחת תפילין וכן הלאה. לכן לקח את הנשמה, שם אותה בתוך גוף. ממילא הגוף צריך לאכול, אז יש לו ניסיונות, יש בנים ויש בנות, יש שבת ויש יום חול. כל הבריאה נבראה בצורה כזו, שהאדם יעמוד בניסיונות ותהיה לו היכולת לעצב את נשמתו. כותב הרמח"ל כך, כשנשמת האדם מגיעה לעולם, היא מגיעה כמו חומר גלם. אף על פי שיש לה את הצורה של הגוף, נשמת האדם יש לה בדיוק את צורת הגוף והיא מתמזגת בגוף, כמו שתופרים בגד בהתאם למבנה של הגוף. כך הנשמה היא בצורת הגוף והיא מתמזגת בגוף. הגוף תפור בהתאם לנשמה. אבל היא מגיעה לעולם מבחינת היכולות שלה כמו חומר גלם. מה בונה ומעצב את הנשמה והופך אותה לבית קיבול לקבל את האור האלוקי, את ההטבה האלוקית, את העונג האלוקי, זה הגוף. כלומר, אי אפשר לזלזל בגוף, אבל פי שהגוף הוא רק לבוש, אבל אי אפשר לזלזל בו, כי הוא המכשיר שמעצב את הנשמה. הוא זה שבונה את הנשמה ומביא אותה למצב שהיא תהיה בית קיבול בהתאם למעשים שלנו לקבל את האור האלוקי. אם אנחנו עובדים כראוי, תיקון המידות, כעס, קנאה, גאווה, שנאה, כל המידות הרעות שאדם מתמודד איתן, משתנה. הוא הופך להיות בית קיבול גדול, לוקח את כל התרי"ג מצוות, מתמודד. יש לנו 248 מצוות עשה, ו-365 מצוות לא תעשה, כנגד 248 איברים, ו-365 גידים שיש לנו גם בגוף וגם בנשמה. הכל מכוון אחד כנגד השני. כשהאדם עומד בכל הניסיונות האלה, ואם מעד, מתחרט על כך, מקבל על העתיד, מתוודה, מוחק את העבירה, מתקדם הלאה, שבע יפול צדיק וקם, כתוב. כך האדם הולך ונבנה, הולך ומתרומם, כשנשמתו יוצאת מהגוף, כל הפוטנציאל שהיה גלום בה לפני כן, כמו ניצן של פרח שלא היה ניכר מבחוץ, כעת הנשמה פורחת, אין לה את הגוף שחוסם אותה. היא פורחת עד זמן תחיית המתים, שהגוף שוב חוזר ונבנה, אז מגיע זמן קבלת השכר, היום זה זמן העבודה, אז זה זמן קבלת השכר, הנשמה חוזרת אל הגוף, אבל כמו שהיא פורחת בזהוריה. לא כמו עכשיו שהיא כנוסה וגלומה כמו ניצן של פרח. אלא כמו שהיא פורחת, ואז זה זמן קבלת השכר בימות המשיח, שזה נושא להרצאה בפני עצמה.
אבל רציתי שנתמקד הערב בעיקר בשאלה שמטרידה את רוב בני האדם. אם הבורא אוהב אותי והוא שלם בכל שלמות, ותכלית הבריאה שלו היא להטיב, מדוע יש סבל בעולם? זוהי שאלה שרבים נבוכים בה, בפרט בזמנים שרואים צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, והוא מתקומם ולא מבין. הרי אני מכיר את האדם הזה שהוא כל כך טוב, הוא כל כך נפלא, הוא כל כך מיוחד, אז למה הוא סובל בעולם? לעומת זאת הוא מצביע על אחר, ברור לי שהאדם הזה רשע, הוא אומר. אז איך טוב לו? כמו שכתוב בפסוק, מדוע הדרך רשעים צלחה? למה הם מצליחים, הרשעים? את השאלה הזו שאל למעשה משה רבנו, היה הראשון ששאל את השאלה, כשפנה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, הודיעני נא את דרכיך, על איזה דרכים הוא דיבר? מה הוא רצה להבין מההנהגות של הקדוש ברוך הוא בעולם? אומרת הגמרא, שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, מפני מה יש צדיק ורע לו, ויש רשע וטוב לו. הוא לא התכוון לומר שכל הצדיקים רק סובלים וכל הרשעים טוב להם. ודאי שזה לא כך. אבל הוא שואל, מדוע יש אפילו מקרה אחד בעולם, ויש יותר ממקרה אחד. מדוע יש צדיק ורע לו? למה יש מקרה כזה בכלל? כל הצדיקים היו צריכים להיות במצב טוב, וכל הרשעים היו צריכים להיות במצב של סבל. מדוע זה לא עובד בצורה כזו? זו שאלה ששאל משה רבנו. לאחר מכן בהיסטוריה, רבים מנביאי ישראל שאלו את השאלה הזו. איוב רצה להבין מדוע אני סובל, הרי אני כל כך טוב, אני כל כך בסדר. כל ספר איוב, ספר פילוסופי עמוק, שבו הוא מתעמת עם החברים שלו. למה אני סובל? והם אומרים לו, אם אתה סובל, יש לך עבירות, תעשה תשובה. ואיוב אומר להם, אתם טועים, אני כן בסדר, מתווכחים. מדוע יש סבל בעולם? כאן בספר חובות הלבבות של רבנו בחיי, חי לפני כ-700 שנה, ליקט כמה וכמה מהפסוקים, מהנביאים ששאלו את השאלה הזו. הוא כותב כך, כבר חקרו הנביאים והחסידים בשאלה זו. נביא אחד שאל, מדוע דרך רשעים צלחה? זה ירמיה, פרק י' ב'. נביא אחר שאל, למה תראני אבן ועמל תביט, ושוד וחמס לנגדי, ויהי רי ומדון ניסה. בהמשך הוא אומר, כי רשע מכתיר את הצדיק. הוא אומר, אני רואה שמי קובע לצדיק אם יהיה לו טוב או לא, הרשע מכתיב לו את זה. בהמשך הוא אומר, תחריש בבלה רשע צדיק ממנו. יש רשע בולע צדיק והקדוש ברוך הוא מחריש. למה זה כך? שואל חבקוק. בתהילים, אומר דוד המלך, הנה אלה רשעים ושלווה עולם הסגו חיל. הוא שואל, למה אותם רשעים ושלווה עולם הסגו חיל? מה זה הסגו? גידלו, לשון סגי, גדל ורב. ועוד, מביא כאן עוד רשימה של נביאים וצדיקים ששאלו את השאלה הזו. וזו שאלה שצפה ומתעוררת בכל דור ודור, ולכן כדאי לברר וללבן על פי המקורות שקיבלנו גם בתורת הסוד, גם בתורת הפשט, מדוע יש צדיק ורע לו ויש רשע וטוב לו, מהי משמעות הסבל בעולם? אם כל התכלית של הבורא בבריאה להטיב לנבראים, היינו צריכים לראות רק טוב בעולם. ראשית, כשמתעסקים בשאלה הזו, הדבר הראשון שצריך לברר, מה זה טוב ומה זה רע, מי הוא צדיק ומי הוא רשע. הרי זה שאנחנו שואלים למה הצדיק הזה סובל, צריכים לשאול את עצמנו מי אמר לך שהוא צדיק. מדוע הרשע הזה טוב לו? מי אמר לך שהוא רשע? מכיוון שלך הוא נראה כרשע? וכי אתה מכיר את כל המעשים שלו בסתר ובגלוי, ומכיר את המאזן של הזכויות והחובות, ייתכן שהמאזן של הזכויות אצלו גדול יותר מהחובות, יש לו ניסיונות בסתר שהוא עומד בהם, יש לו צדקות מיוחדות שהוא עושה. אז נכון שאתה רואה אותו עובר עבירות, בוודאי שהוא יצטרך או לעשות עליהם תשובה או לתת את הדין, אבל ייתכן שאצל הקדוש ברוך הוא מבחינת המאזן, הוא כרת נקרא הצדיק, הכף של הזכויות מכריעה את הכף, ולכן טוב לו. הוא לא בהגדרה של רשע. זה שאתה רואה את אותו אדם שנראה לך חיצונית כצדיק, אתה לא יכול לדעת מה קורה בסתר. אבל יכול לבוא האדם ולומר, תשמע, אני מכיר אותו, את כל סדר היום שלו, 24 שעות, 365 ימים בשנה, ואני אומר לך שהוא באמת צדיק.
ואותו דבר, אני מכיר את השני ואני יודע שהוא באמת רשע. כאן השאלה הבאה שצריך לשאול, מהי ההגדרה של טוב ומהי ההגדרה של רע? זה לפני שניכנס להסברים היותר מורכבים שלימדו אותנו חז"ל. אולי כדי להמחיש את הדברים, נתאר לעצמנו אדם מובטל שנתיים. אין לו פרנסה, והוא שוקע בחובות. צריך לחיות, יש לו משפחה. נכנס לחובות. והנה מתברר לו שבמרחק נסיעה של 40 דקות ממקום מגוריו, ישנה משרה שרוב הסיכויים שהוא יקבל אותה. המשכורת שם 3,000 שקל לחודש. הוא עושה חשבון שזה ייתן לו חמצן לפחות. וקבעו לו ראיון לעבודה בשעה 10 בבוקר. הוא יודע שיש לו 40 דקות של נסיעה. חוץ מהנסיעה, יש לו עוד כמה קילומטר ללכת ברגל כדי להגיע לאותו מקום, אז הוא משתדל לתפוס את האוטובוס היותר מוקדם. אבל מה לעשות, היה עיכוב מסוים, ב-9:20 הוא מגיע לתחנה, ב-10 הרעיון, ויש לו כמה קילומטר ללכת אחר כך, 40 דקות נסיעה. 9:20 הוא מגיע לתחנה, והנה הוא רואה שהאוטובוס בדיוק עזב את המקום ונסע. האוטובוס הבא יגיע רק בעוד רבע שעה. מה שקרה לו עכשיו, זה טוב או רע? אם נשאל אותו מה הוא יענה, זה רע. יש לי רעיון לעבודה, אני עלול לפספס אותו, ישאר בלי פרנסה. הוא נמצא שם בתחנה, ממתין בסבלנות, מה לעשות? נחכה. לאחר 5 דקות של המתנה, עוצר שם חבר, ואוסף אותו לאיפה אתה צריך, הוא אומר לו לשם, אני אקח אותך עד המקום, אני צריך להגיע לאזור, אני אקח אותך עד הדלת. הוא חוסך את הקילומטרים של ההליכה. כעת מתברר שמשהו הפסיד את האוטובוס. זה היה טוב או רע? טוב מאוד, נכון? כעת הוא חסך לו את הדרך, הוא מגיע עד המקום. אבל זה לא נגמר. הם נוסעים לאחר 15 דקות תאונת דרכים. אז זה שהוא פגש את הטרמפ הזה, זה טוב או רע? רע. עכשיו הטוב הפך להיות רע. הוא מגיע לבית החולים, עובר בדיקות רפואיות, מתברר שברוך השם לא קרה לו כלום. והוא עצוב, במקום ראיון, אני בבית חולים. אבל שם בבית החולים הוא פוגש חבר מבית הספר, מתקופת הלימודים, חבר טוב שאוהב אותו, והוא מקבל אותו לעבודה אצלו במשכורת של 10,000 שקל. התאונה הייתה טובה או רעה? דוגמה פשוטה, עד כמה תוך שעה אנחנו יכולים לשנות את ההסתכלות מטוב לרע, מרע לטוב. כלומר, האדם שההסתכלות שלו היא קטנה ומצומצמת, הוא לא רואה לטווח הארוך. זה רק בשעה. מישהו יכול לדעת מה יהיה איתו בעוד 10 שנים? מה באמת טוב לכל אדם? מה באמת רע לכל אדם? כמה אנשים במהלך החיים עברו סבל וקשיים, כשבאותה שהיו בטוחים שזה הדבר הכי גרוע שקרה להם. לאחר שנים התברר שזה היה הדבר הטוב ביותר שקרה להם, מכיוון שזה סידר להם את כל החיים. לכן, עצם השאלה, מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, זו שאלה שצריך להכניס אותה למסגרת, לערבון מוגבל, כי כבני אדם קשה לנו מאוד לדעת לטווח הארוך מה באמת טוב, מה באמת רע, מי הוא צדיק, מי הוא רשע. אבל חז"ל אומרים שבאמת יש מצבים אמיתיים של צדיק ורע לו. יש מצב שבאמת צדיק שהקדוש ברוך הוא יכול להעיד עליו שהוא צדיק, ובכל זאת הוא סובל, כמו איוב. איוב, הרי התנ"ך מעיד על איוב, שהקדוש ברוך הוא מתפאר באדם הזה. כדאי לפתוח ספר איוב בתנ"ך ולקרוא את הפרק הראשון. הקדוש ברוך הוא מתפאר באדם הזה, שהוא איש ירא אלוקים ושר מרע. אם בורא עולם מעיד עליו שהוא צדיק, מי יכול להתווכח איתו? ובכל זאת, איוב סבל סבל נורא והיום. לכן כשהחברים של איוב אמרו לו, כנראה שאתה לא בסדר, הוא מאוד נעלב. אמר להם, אני יודע שאני כן בסדר, למה אתם אומרים שאני לא בסדר? אתם רוצים להצדיק את אלוקים, אז אתם מוציאים אותי רשע? אבל הם אומרים לו, תשמע, אם אתה סובל, כנראה שאתה לא בסדר. אז איך ייתכן שאחרי הכל ניתן לראות בעולם אדם שהוא באמת צדיק, ובכל זאת הוא סובל באמת? מצד שני, אדם שהוא באמת רשע, הקדוש ברוך הוא מנפיק לו תעודה, האדם הזה רשע, ובכל זאת טוב לו בחיים, הוא מסתדר. מדוע דרך רשעים צלחה? כמו ששואל שם הנביא. גם כאן יש רבדים רבדים של עומק. ברובד הפשוט, יש מזמור ידוע בתהילים,
מה גדלו מעשיך השם? מאוד עמקו מחשבותיך. אומר דוד המלך, המחשבות שלך, ריבונו של עולם, מאוד עמוקות. מאוד עמקו מחשבותיך. למה הוא התכוון? הוא מסביר את עצמו בהמשך. איש בער לא ידע. וכסיל לא יבין את זאת. את מה? בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. לא מובן, מדוע זה קורה? משיב דוד, מה התשובה? להישמדם עדי עד. לעומת זאת, צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון נשגה, שתולים בבית השם, בחצרות אלוקנו יפריחו, עוד ינובון בסבד, השנים ורעננים יהיו. אומר דוד, על פי הפסוק שנאמר בתורה, הוא משלם לסונאיו אל פניו להעבידו. למי משלמים? לשלם פירושו של דבר שכר. וכאן כתוב שהוא משלם לסונאיו, נותן להם שכר, אל פניו להעבידו. איך מסתדר התשלום של השכר עם להעבידו? מסבירים חכמי הסוד כך את הפסוקים האלה. כשיש צדיק בעולם, שהוא באמת בסדר גמור, אבל מה לעשות, אדם אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. לפעמים הוא חטא, נכשל במשהו. הרי כל מצווה זו הערה בנשמה, בנייה בנשמה, עיצוב הנשמה. כל עבירה, קטם בנשמה, לכלוך. על דרך המשל, מושגים רוחניים. הצדיק הזה, שהוא בעצם מלא אור, כולו באמת נפלא מאוד מכל המעשים הטובים שהוא עשה, ההתמודדויות, הניסיונות. אבל מה לעשות שיש לו כמה קטמים? אם הוא יגיע כך לעולם האמת, הוא יגיע במצב לא טוב. יש לו קטמים. איך הוא ייכנס כך לגן עדן העליון? מה עושה הקדוש ברוך הוא? מכניס אותו למכונת כביסה בעולם הזה, לחבס אותו מאותם קטמים קטנים שיש לו, וזה לטובתו. כשהוא מגיע לעולם האמת, הוא מודה לאלוקים על האיסורים שהוא קיבל. מכיוון שהאיסורים האלה ניקו אותו, זיקחו אותו, וכך מגיע לעולם האמת זך ונקי לחלוטין. לעומת זאת, הרשע, ושוב צריך להדגיש, צדיק ורשע, אנחנו לא מדברים על חיצוניות. יש אדם שיכול להיות עם ג'ינס וטריקו, והוא צדיק גמור אצל הקדוש ברוך הוא, שומר את כל המצוות, מדקדק בקלה כבחמורה. ויש אדם שיכול להיות עם זקן לבן, ובסתר, כמו שידוע, תופסים כאלה מדי פעם נוכלים שמתחזים. רק אתמול התקשרה מישהי מאוד מבוהלת, פרצה בבכי באמצע השיחה. אישיות בחירה שעובדת במשרה מאוד אקדמית, נקרא לזה. אישה משכילה. והיא אומרת שהיו לה כמה בעיות בבית של העלמת חפצים, דברים מוזרים שקרו לה. אז אמרו לה שתלך לאיזה מקובל אחד. והוא יוכל לעזור לה. אז היא ניגשה לשם. מיד בכניסה הוא אמר לה שהיא צריכה לשלם 180 שקל, אז היא שילמה. התיישבה לפניו וסיפרה לו את הבעיה, נעלמים חפצים. אז הוא אמר לה, תראי, את ובעלך צריכים להחליף את השם. ואם לא תחליפו את השם, אחד מהם ימות תוך חודש. כך הוא אומר. וכדי לשנות את השם, את צריכה לשלם לי 900 ומשהו שקל. לא זוכר, אמרה 930 שקל. וזה שנעלמים לך דברים, מכיוון שאת צריכה לעשות חנוכת בית. היא אומרת, לא עשיתי חנוכת בית. הוא אומר לה, לא, אני רואה שזה לא היה תקין. אני צריך לבוא בעצמי, זה יעלה לך עוד 380 שקל. טוב שחברה שלה אמרה לה, לפני שאת עושה משהו, תתייעצי. אז היא התקשרה, מאוד מבוהלת, שבאמת יקרה משהו, איך הוא אמר כך. אמרתי לה, מתוך הדברים מוכח שמדובר בנוכל. מדובר במתחזה. הרי היום אנשים במצוקה מנסים להיאחז במה שרק אפשר. ואותם מתחזים מנצלים את המצוקה של האנשים, סוחטים מהם כספים, וגם מלחיצים אותם, בנוסף לכל מלחיצים אותם. צריך מאוד להיזהר מאותם המתחזים שחיצונית נראים כאילו צדיקים ובסתר שונים לחלוטין. על כל פנים, אומר דוד המלך, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, נראה שהם מצליחים, אבל הוא אומר, שים לב שזה כמו עשב. לא כמו הצדיק שעליו נאמר, צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון נשגה. הצדיק הוא יציב. לעומת זאת אלה, אתה יכול לראות אותו כעשב פורח, אבל להישמדם עדי עד. אדם כזה שיש לו מעט מצוות, אדם שהוא לא בסדר, אבל יש לו מעט מצוות. כשיגיע לעולם האמת, אי אפשר להכניס אותו למקום שמנקים שם את הנשמות, כי יש לו הערה של מצוות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לו את שכרו כאן בעולם הזה. זה מה שנאמר, הוא משלם לסונאיו, אל פניו, אבל מה המטרה? להעבידו. להעבידו אין הכוונה שהוא יהיה גמור לחלוטין, אלא הכוונה לסבל הזה שיהיה לו בעולם האמת, כי עם ההערות של המצוות שיש לו, הוא לא יוכל להיכנס לאותו מקום שמנקים בו את הנשמות, כי יש בו אור.
אז פה הוא מוריד לו, נותן לו את שכרו על כל המצוות שעשה בעולם הזה. יש לו מעט מצוות, מקבל את זה כאן, ובעולם הבא הוא סובל. זה הסבר אחד של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. כי באמת, הייסורים ממרקין אבנותיו של אדם. כשאדם מקבל ייסורים בעולם הזה, הוא מזדקך, הוא מתנקה. יש תכלית אחת לייסורים לנקות את האדם בעולם הזה מהעבירות שעשה, או בגלגול הזה, או בגלגול הקודם. לכן באמת רואים אצל הצדיקים האמיתיים שהם לא בועטים בייסורים. הם לא כועסים, לא מטריסים. יש בורא לעולם, אני יודע שהוא יודע מה שהוא עושה, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, נתן לי סבל, אני מרכין ראש, בודק את המעשים שלי, במה אני צריך להשתפר, מה אני צריך לתקן יותר. לא כמו שיש כאלה על כל בעיה, מיד רצים לשנות שם, להוסיף שם, או כל מיני סגולות וכמיעות וכדומה. יש הרבה לפני, דברים הרבה יותר חשובים, אמנם שינוי שם משנה את גורלו של האדם, לא תמיד, אבל יכול לשנות את גורלו של האדם, אבל שינוי מעשה הרבה יותר חזק. כשאדם משנה את מעשיו, מתקן את מידותיו, בוחן את עצמו ומשתנה, זה הרבה יותר טוב, אפילו משינוי שם. שינוי שם זה עוד עניין שאפשר להשתמש בו, אבל הבסיס המרכזי זה שינוי המעשים של האדם. כאן צריך להדגיש עוד יסוד מאוד חשוב. בגמרא כתוב שלפני שהאדם נברא, לפני שהאדם בא לעולם, כבר קובעים מה יהיה איתו בעתיד. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. מה פירוש הכל בידי שמיים? אם האדם הזה יהיה בריא או חולה, עשיר או עני, יפה או מכוער, חכם או טיפש, אלה דברים שהם לא תלויים באדם. רואים שהאושר והעוני לא תלויים בדיוק בחוכמה ובפיקחות של האדם. כתוב שלפני שאדם נולד כבר נגזר עליו מה יהיה איתו בעתיד. כי באמת כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא בני אדם כשכל אחד יש לו ייעוד אחר, לכל אחד יש תפקיד אחר. אז מראש הוא יכול לגזור, אני לא מדבר כעת על גלגולי נשמות, נשמות ראשוניות שיורדות לעולם, הוא לא עשה שום דבר. יש אדם שאפשר לומר שהוא עני בגלל שבגלגול הקודם הוא היה עשיר ולא נתן צדקה. אז הקדוש ברוך הוא רואה שלא שווה להפקיד בידיים של האדם הזה כסף, כי הוא לא יודע לעשות עם זה דברים טובים. אבל יש גם נשמות חדשות שיורדות, ובכל זאת זה עני וזה עשיר. מדוע זה כך? מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כשיש לכל אדם תכלית, לכל אדם יש ייעוד מסוים. אם לא יהיו עניים בעולם, העשירים לא יוכלו לקיים מצוות צדקה. העשיר צריך להתמודד עם הניסיון שלא לצבור כסף רק לעצמו, אלא לדעת גם לעזור לאחרים. העני עומד בניסיון שלא לגנוב, אפילו שהוא חי במצוקה. הוא עומד בניסיון שכשיתפך הגלגל והוא עצמו יהיה עשיר, אתה זוכר שפעם היית עני, אז אולי עכשיו תעזור לאחרים. תבין את מצבם של האחרים. אדם ששבע לא מרגיש ברעבונו של הרעב. זאת אומרת, בלי קשר לצדיק ורע לו, רשע וטוב לו, עוד לפני שהאדם נולד, כבר נגזר עליו מה הוא יהיה בעתיד. תכלית נוספת שיש לאיסורים, גם אדם שנניח יזדקך מהעבירות, אבל האיסורים יש להם את הכוח להקפיץ את האדם לדרגות רוחניות שבלעדי האיסורים הוא לא היה מגיע אליהן. אולי את הסיפור הקיצוני ביותר, החזק ביותר ששמעתי, הייתי בהרצאה בקריות, וניגשה אליי מישהי לאחר ההרצאה, נראית בת 30 ומשהו, אישה צעירה, והיא אומרת בחיוך, אני רוצה לומר לך שאני מודה לאלוקים על ההתקף לב שקיבלתי לפני חצי שנה. אני אף פעם לא שמעתי אדם שמתנסח כך, בדרך כלל הטענה תמיד הפוכה, אני צעירה, למה אלוקים עשה לי את זה? והיא כך בהכרזה, אני מודה לאלוקים על ההתקף לב. היא ראתה כנראה את התמיהה שאני מסתכל, והסבירה את עצמה. היא אומרת, עד אותו התקף לב, כל חיי סבבו סביב הכסף, החומר והנאות העולם. זה מה שהיה לי בראש, זה מה שהבנתי, למה חיים? רק ליהנות. אבל כששכבתי במיטה לאחר ההתקף לב בזמן ההתאוששות, כל ההסתכלות שלי על החיים השתנתה לחלוטין. הכל נכנס לפרופורציה. התחלתי להבין מה עיקר ומה תפל, במה צריך להשקיע ובמה לא. התחלתי ללכת לשיעורי תורה. התחלתי ללמוד דברים שלא ידעתי בעבר שהם קיימים בכלל. היום כל חיי הולכים ומשתנים, אני מודה לאלוקים על ההתקף לב שקיבלתי. זוהי גדולה של אדם, שהוא רואה את הטוב שברא. היה מקרה של מישהי אחרת שדיברה איתי בטלפון, בחורה צעירה בת 26, והיא סובלת מניוון שרירים מתקדם, והמצב הולך ומחמיר יותר ויותר. אז היא הייתה מאוד לחוצה, ולמה אלוקים עשה לי את זה? כך היא שאלה.
למה אני סובלת? אמרתי לה שלומר לדברים מדויקים, רק הקדוש ברוך הוא יודע. אין היום אדם ברמה של הארי הקדוש שהיה מסתכל על האדם ואומר לו, אתה גלגול של פלוני, או שבאת לתקן כך וכך, והתכלית של האיסורים, אין היום אנשים ברמה כזו. אבל חז"ל נתנו לנו כיווני חשיבה. ואמרתי לה שאחד הדברים שהאדם מרוויח מהאיסורים, שהם מרוממים אותו לדרגות רוחניות שבלי האיסורים הוא לא היה מגיע אליהן. אמרתי לה בפירוש שזה לא חוכמה לעמוד מן הצד ולומר לאדם שסובל את המשפט הזה, שהאיסורים מרימים את האדם לדרגות רוחניות. אבל לאחר שהיא דיברה הרבה, ראיתי שהיא מפותחת עם חוכמת חיים של אישה בת 60. היא לא מדברת כמו בחורה צעירה בת 26. איזה עומק חשיבה, איזה חוכמת חיים. אז שאלתי אותה, תגידי לי, יש לך חברות? היא אומרת, ודאי, יש המון חברות, באות, אנחנו יושבות יחד, משוחחות. אמרתי לה, תגידי לי את האמת. ובלי קשר כעת לגאווה או ענווה או חשבונות כאלה, תגידי את האמת. מי נמצא ברמה רוחנית יותר גבוהה? את או הן? מי מסתכל על החיים ברמה יותר בוגרת? מי מבין את עומק החיים הרבה יותר? את או הם? היא פרצה בצחוק. היא אומרת לי, אי אפשר להשוות בכלל. לפעמים אני מסתכלת עליה, אני רואה כמו ילדות קטנות. בגיל שלי, והן מדברות כמו תינוקות. איזו הסתכלות רדודה על החיים. אצלי התובנות שלי הרבה יותר גבוהות. אמרתי לה, אז תגידי לי, מי אמר שהבריאות הגופנית עדיפה יותר מהבריאות הנפשית? יש אדם שמגיע לגיל 80, אבל הוא כמו ילד קטן, לא מבין שום דבר, עוד לא התפתח מבחינה רוחנית. כל החיים שלו עסק רק בכסף וחומר ותאוות ויצרים, וכואב לו לראות את הגוף הולך וקמל לעת זקנה, ועוזב את העולם בלי שום דבר. ויש אדם בגיל צעיר שזכה להגיע להשגות גבוהות, אז מי אמר שהבריאות הגופנית עדיפה יותר מהבריאות הנפשית? ואם דווקא המכה, אנחנו לא מחפשים מכות בגוף, אבל אם המכה היא זו שהרימה את האדם, אחרי שהוא כבר קיבל, לכל הפחות שיסתכל בעין חיובית על המעלות שמרוויח מאותו מסלול שהקדוש ברוך הוא נתן לו. שמעתי פעם אדם חכם שהמחיש את הדברים בצורה יפה. הוא אמר, האדם נבנה מעליות ומורדות בחיים. הרי יש בחיים זמנים טובים יותר, יש זמנים קשים יותר. האדם נבנה מעליות והמורדות בחיים שלו, בדיוק כמו ששיר נבנה מעליות ומורדות. באמת זה רעיון יפה מאוד. אם ניקח שיר, נלחין לשיר הזה לחן, אבל הלחן יהיה תמיד רק בעלייה. רק נעלה בשיר כל הזמן. אפשר לשיר שיר כזה? זה לא שיר. זה נורא והיום, זה צורם לאוזן. אם רוצים שיר יפה, אם רוצים לחן יפה, חייבים לבנות אותו עם עליות ומורדות. כלומר, היופי של החיים נבנה מהעליות והמורדות שיש לנו בחיים, וזו אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם את המהלכים האלה בעולם. האמת היא שאפשר לראות אפילו בעולם הילדים שלפעמים החיסרון הוא שבונה את הילד יותר מהמעלה שיש במישהו אחר. לא פעם רואים בכיתות בבתי ספר ילד שמבחינה חיצונית הוא חיוור, חלש, בשיעורי התעמלות וספורט הוא תמיד האחרון, ויש לו תחושה מאוד קשה. למה אני כזה? למה קיבלתי כלים כאלה חלשים של גוף חלש? והוא לא יודע שזו המתנה הכי טובה שהוא קיבל. למה? מכיוון שכשהוא נמצא בשיעור, והוא יודע שבספורט הוא החלש ביותר בכיתה, הוא מאמץ את השכל הרבה יותר מכל החברים שלו. כי הוא מנסה לתפוס מעמד, כך זה עובד בתת ההכרה. הוא מנסה לתפוס מעמד, לפחות בלימוד, כשכל הילדים יעמדו אצלי בתור ויבקשו ממני עזרה בשיעורי הבית. זה נותן לו כוח. והוא לא מקשר בין הדברים. הוא לא יודע שדווקא החולשה שלו היא המעלה הכי גדולה שהוא קיבל, כי היא בונה אותו במה שבאמת הוא צריך להיבנות. לכן גם לעניין אנחנו כאן בעולם הזה, כפי ששאלו כאן, שלא פעם האדם בזמן הכאב, הוא אומר, עזוב אותי עכשיו מרוחניות, לא רוחניות, כואב לי, אני נמצא במצוקה, נמצא בצרה. אבל זוהי גדולת האדם שגם בזמנים הקשים, שיתבונן בדברים, כי רק על ידי התבוננות אפשר להגיע לרמה של שלוות חיים. גם בזמנים של איסורים, גם בזמנים של צרות, של סבל, להגיע לרוגע ולשלווה, רק על ידי התבוננות נכונה והפנמה. אי אפשר לצפות להמתין לניסיון גדול, למשבר גדול, ואז להיות רגועים. זה מתחיל מהדברים הקטנים, מהאוטובוס שברח, מהמילה שפגעה בי, מדברים קטנים.
כשאדם מתחיל לבנות את עצמו בהסתכלות חיובית על החיים, יודע שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובתי, רק אני קטן ולא מבין את החשבונות של הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו בחיי כאן בחובות הלבבות, שמה שכתוב בתורה, הנסתרות להשם אלוקנו, מה פירוש הנסתרות להשם אלוקנו? הרי ראינו עכשיו שהקדוש ברוך הוא מגלה לנו את הסודות, הוא מסביר לנו. שאני נוהג בהנהגה כזו ונוהג בהנהגה כזו, ולפעמים יש אדם שהאיסורים נועדו להרים אותו לגבהים רוחניים. יש אדם שהאיסורים נועדו לזכך אותו מגלגול זה. יש אדם שהאיסורים נועדו לזכך אותו מעבירות שהוא עשה בגלגול הקודם, כי זו אותה נשמה, זה אותו אדם. אז הנה אנחנו יודעים הרבה תשובות. אומר רבנו בחיי, הנסתרות להשם אלוקנו פירושו של דבר, חוץ מהעניין שיש רבדים של עומק שמוח האדם לא קולט, אבל אפילו בתחום הזה, הכוונה היא שאנחנו לא יכולים לדעת על כל אדם לאיזו מחלקה הוא שייך. זאת אומרת, כשבא אלינו אדם סובל ושואל, למה אני סובל? בגלל העבירות שעשיתי? בגלל שאלוקים רוצה לרומם אותי? או מסיבות אחרות, כמו שנראה בהמשך, שיש סיבות נוספות שלא פעם הצדיק באמת סובל? מה התשובה שנענה לו? הנסתרות להשם אלוקנו. אני לא יודע למה אתה סובל באופן אישי. אבל ודאי שיש סיבה אמיתית שהיא אחת מתוך הרשימה של הסיבות שראינו קודם. יש אמנם סיבות נוספות. הספר הזה שלפנינו, ספר שערי אמונה, הוא קיבץ כאן אגרות ומכתבים והרבה מידע של תופעות על-טבעיות שהיו אצל חכמי ישראל במשך הדורות. הרמח"ל, שהיה מגדולי המקובלים של כל הדורות, רבנו משה חיים לוצאטו, זכה להגיע לגילויים רוחניים בגיל צעיר, עד כדי שנשמות צדיקים היו מתגלות אליו, מגלות לסודות תורה. אליהו הנביא היה מתגלה אליו. לאחר שהוא נפטר, מצאו כתבי יד שלו שיחביא אותם, כדי שלא ישכח, היה כותב חידושי תורה, ושם הוא מציין, את זה אמר לי אליהו הנביא. מספר גם על ההתגלות שלו, יש כאן הרבה נתונים שהוא סיפר, עם תאריכים, מקומות. כתב את הדברים לכשעצמו או לרב שלו, היה מאוד פתוח עם רבו, רבי בנימין הכהן. רבי בנימין הכהן היה גדול הדור בזמנו. ובגיל 79, הוא שלח איגרת, מכתב, לרמח"ל, ושואל אותו שאלות. זאת אומרת, הם הגיעו למצב שהרב הפך להיות התלמיד של התלמיד. התלמיד עדיין צעיר, הרב ישיש בן 79, גדול הדור, והיה מפנה שאלות לרמח"ל, שאלות בקבלה ודברים נסתרים, כי ידע שיש לו גילויים שאין לי. עד היום נשתמרו בידינו איגרות בכתבי יד, שומרים אותם במוזיאונים, פה הביא כמה צילומים של איגרות כאלה. פרשת ויגש שנת תף צדיק. מכתב שרבי בנימין הכהן בן ה-79 שולח לתלמידו הרמח"ל, ומבקש ממנו, תגלה לי סודות בנוגע לעצמי. יש שאלות שאני לא מבין, מה קורה איתי? הוא כותב כך, ומה מאוד שמחתי בראותי, כי האדון דיבר בי ובשורשי. האדון, כך הוא מכנה את הרמח"ל, את התלמיד שלו, הוא קורא לו בשם האדון, דיבר בי ובשורשי, כי הוא שלח לו מכתב, שם הוא מגלה לו מהו שורש נשמתו, על פי סודות שגילה לו. הוא אומר לו, אך גילה טפח וכיסה טפחיים. קצת גילת, אבל הרבה כיסת. אשר על כן, אכלה ייקונו, אני מחלה פני כבודו, כלומר מבקש ממך, לפני הדרת כבודו, יוכיח על פניי מומי. אומר לו, תגיד לי בפנים את המומים שיש לי, את החסרונות שלי. מה הטעם לאלו האיסורים המכוערים? שואל אותו, למה אני סובל כל כך הרבה? כי אין יום שאין ברכתו מרובה מחברו. מכף רגל ועד ראש אין בי מתום, לעת זקנתו סבל קשות, וכך הוא מעריך ומפרט לו את כל הצרות שלו, ואומר לו, תלמד אותי למה אני סובל כל כך הרבה. משיב לו הרמח"ל מכתב ארוך, בין השאר הוא כותב לו כך, ועל אשר שאל על דברת תוכחותיו, מה שכבודו שאל, למה כבודו סובל כל כך הרבה, אשר הוכיח השם את כבוד תורתו באהבתו אותו, חי נפשי, הוא נשבע בחיים שלו, חי נפשי, כי באמת כדבר הזה דיבר אליי קדוש מדבר, זה כינוי שהוא מכנה נשמות צדיקים שהוא מתגלים אליו, אז הוא נשבע שכך גילו לו, אשר רק על חטא הדור ולתיקונו המה. וכאן הוא ממשיך ומרחיב לו את הדברים. זאת אומרת, יש צדיק שסובל בעוון הדור. זה עוד היבט של חשיבה מפני מה צדיק ורע לו. יש צדיק שסובל בעוון הדור, שהוא באמת זך ונקי וצדיק, אבל הוא סובל בעוון הדור. מה פירוש? צריך להבין את זה. יש כאן עוול, לוקחים אדם כמו רבי בנימין הכהן או צדיקים אחרים, ונותנים להם לסבול. ידוע שרבי ישראל אבו חצרה, הבבא סאלי, לפני שנפטר, קרא לרב מרדכי אליהו, שהיה מאוד מקורב אליו. הוא היה אז הרב הראשי לישראל, והוא הזמין אותו בדחיפות. אז הוא נסע מיד לנתיבות. כשהגיע לרב, הרב אמר לו, תדע לך ששאלו אותי, מכיוון שיש גזרה קשה על ישראל, שאסון גדול עתיד להתרחש,
שאלו אותי, האם אני מוכן ללכת במקום אלפים רבים מעם ישראל? ועניתי שכן. אז תדע לך שלא נשאר לי עוד הרבה זמן לחיות. הרב מאוד נבהל כשיצא ממנו. והרב היה בריא, הרב בסל היה בריא באותו זמן כשדיבר איתו. אבל תוך כמה ימים חלה, הושפז ונפטר. מי שזוכר, הפטירה שלו הייתה מאוד מהירה. וכך הוא הודיע לו מראש, הוא הולך להיפטר, כי שאלו אותו, האם הוא מוכן למסור את עצמו בשביל הדור. אבל צריך להבין, מה פירוש צדיק סובל באבון הדור? למה שיסבול באבון הדור? הוא צדיק, הוא צריך לסבול. כדי להבין את הדבר, צריך להסתכל על החיים ברמה יותר גבוהה. כמו שראינו בתחילת הדברים, שנשמת האדם זה האדם הרוחני. זה האדם האמיתי. האדם הרוחני הפנימי הוא האדם הרוחני. והגוף רק לבוש. זאת אומרת, כל החיים שלנו בעולם הזה, כשהגוף נמצא בתוך, כשהנשמה נמצאת בתוך גוף, אלה חיים זמניים, לא החיים האמיתיים. רק כשאנחנו פה נמצאים במסלול הזה, אנחנו מבינים שאלה החיים, ואם יש לנו פה איסורים, זה נורא והיום. אבל כשאדם כזה, צדיק, סובל בעולם הזה, ובזה הוא מציל אלפים ורבבות מישראל, מכיוון שאצל הקדוש ברוך הוא, כל נשמות ישראל קשורות זו בזו. כולנו כמו גוף אחד. איך הצטווינו בתורה ואהבת לרעך כמוך? איך אני אוהב אותו כמו את עצמי? הרי הוא זה הוא, אני זה אני. אבל ברגע שאני מפנים שהוא זה אני, אני זה הוא, כי נשמותינו מחוברות יחד, ממילא אני יכול לאהוב אותו כמו את עצמי, ואהבת לרעך כמוך. אצל הקדוש ברוך הוא כל נשמות ישראל, לכן כל ישראל ערבין זה לזה. על פי הסוד, לא רק ערבין זה לזה, אלא ערבין זה בזה, ככה לשון שם. אחד מחובר בשני, מעורבב בשני. ערבין זה בזה. לכן המשיל הוא אדם שעובר עבירה, כאדם שנוקב בספינה מתחת הכיסא שלו. באים כולם וצועקים עליו, תגיד, אתה נורמלי, מה אתה עושה? הוא נוקב חור. האונייה מפליגה. הוא אומר להם, מה אכפת לכם? איך מתחת הכיסא שלכם אני נוקב? מתחת הכיסא שלי. אל תתערבו לי בחיים. מה התשובה? אבל אתה באונייה. חור אצלך, אתה מטביע את כולם. כך כל ישראל נשמה אחת. אדם חוטא, זה משפיע על כל ישראל. אדם עושה מצווה, זה משפיע על כל ישראל. ממילא, כשיש חס ושלום גזרה על עם ישראל, ויש צדיק שהוא שקול כנגד אלפים ורבבות, מבחינה רוחנית, הדרגה שלו, הוא הגיע לרמה כזו שהוא שקול כנגד אלפים ורבבות. אז כשהוא הולך מהעולם, זה כמו שהאלפים האלה הלכו. לוקח אותו הקדוש ברוך הוא מהעולם, הוא מביא עליו איסורים. כשאותו אדם מגיע לעולם האמת, יש לו טענות כלפי אלוקים, למה עשית לי את זה? הוא רואה באותה שעה את השכר שהוא מקבל על כך שאלפים ורבבות ניצלו בזכותו. הם המשיכו את החיים שלהם רק בזכות שהוא נפטר, אבל הוא מגיע לעולם האמת. אז הוא מודה לאלוקים, טוב שלקחת לי את הנשמה. כי על ידי כך, זכיתי להגיע להשגות כאלה גבוהות בעולם האמת, זכיתי להציל אלפים ורבבות, וגם השארתי להם צ'אנס לעשות תשובה. אם הם היו נפטרים, לא יכולים לעשות תשובה. עוד פעם, כל התהליך, גלגולים וכו'. זאת אומרת, כשההסתכלות על החיים היא יותר עמוקה, אדם יוצא מהשגרה של החיי היום-יום, מסתכל על החיים במבט גבוה יותר, מרומם יותר, מבין מה המשמעות של אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. יש עוד דבר נוסף שחזל גילו לנו, מפני מה צדיק ורע לו, וכאן זה דבר שהוא קצת מבהיל אפילו, מחייב מאוד כל אחד מאיתנו. הגמרא אומרת שיכול להיות אדם שהוא צדיק גמור, אבל אם לא אכפת לו מהאחרים, אלא הוא אומר לעצמו, שלום עלייך נפשי. אני ברוך השם, הולך לשיעורי תורה, שומר מצוות, הילדים שלי בתלמודי תורה, יש לי נחת מהילדים, טוב לי בחיים. מה אכפת לי מהעולם? נשאר עם עצמו, הוא צדיק, נכון? אבל זה שלא אכפת לו מאחרים, הוא נתבע על כך ומקבל איסורים. אסור לאדם להיות עם עצמו ולומר טוב לי ולא אכפת לי מאחרים. עד כדי כך שהגמרא מספרת במסכת שבת, שבזמן חורבן בית המקדש, היה דיון בבית דין של מעלה. הנביא שם ראה בחזון שיוצא מלאך כדי להכות את עם ישראל, לקחת נשמות, להרוג בעם ישראל. והוא מקבל הוראה ליטול את נשמתם של הצדיקים בתחילה. וזה לא מובן, למה נשמת הצדיקים? קודם כל שיהרגו הרשעים, למה הצדיקים? בתחילה, בשלב הראשון, היו אמורים אותם צדיקים להינצל. הם צדיקים. אבל באה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, כמו יש גם בעולם האמת, כמו קטגור וסנגור, ואמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה הצדיקים האלה לא מחו? מה זה לא מחו? לא שהלכו וצעקו ברחובות וזרקו אבנים. למחות הכוונה ללמד, להסביר, למה לא ידעו את האחרים שיש בורא לעולם והתורה אמת. אז צריך להעניש אותם.
אמר להם הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפני כיסא כבודי. כלומר, גלוי וידוע לי. שגם אם היו מוכיחים אותם, הם לא היו מקבלים. הרי הקדוש ברוך הוא מכיר את האדם. הוא אומר, גם אם הם היו מוכיחים אותם, הם לא היו מקבלים. לכן לא צריך להעניש אותם. אמרה מידת הדין, ריבונו של עולם, לפניך זה גלוי, אבל לפניהם זה גלוי? אתה יודע את זה, כי אתה בורא עולם. אבל הם ידעו את זה? הם לא ידעו, אז למה הם לא הוכיחו? מיד התקבלה התביעה שלהם, והראשונים שנהרגו היו דווקא הצדיקים. זה עוד היבט של צדיק ורע לו, שאנחנו כבני אדם רואים את הצדיק, אבל ייתכן שהוא לא עשה מספיק למען האחרים, לדאוג לאחרים שגם להם יהיה טוב גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. עד עכשיו הערכנו בצד הזה של הצדיק ורע לו. נעבור לחלק של הרשע וטוב לו, ולאחר מכן נעבור לשאלות ותשובות. אמרנו שנקדיש זמן לשאלות, אז מי שירצה לעלות בנושא הזה או בנושאים אחרים, לעלות שאלות, נוכל לגוע בהם בעזרת השם. כאן בחובות הלבבות, בשער הביטחון פרק ג', קיבץ הרבה הסברים למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, והוא כותב שאנחנו לא יכולים לדעת על כל אדם לאיזה מסלול הוא שייך, הנסתרות להשם אלוקנו, אבל אנחנו צריכים לדעת שיש הרבה חשבונות, שכל אחד רק השם יודע מה החשבון שלו. הוא מוסיף כאן, אני כאן הערכתי בכמה וכמה דוגמאות של צדיק ורע לו, הוא מוסיף כאן עוד, מי שמעוניין לדעת עוד אפשרויות, אז אפשר לראות כאן בספר, כאן לא רוצה להאריך יותר מדי, נעבור לחלק השני של רשע וטוב לו. אז הוא כותב כך, אבל טובת האל יתברך, אחרי שיש גם את ההסבר של הנהגת ערך אפיים, הנהגת ערך אפיים פירושו של דבר שהאדם הזה נולד עם מזל של פרנסה, של עושר, במהלך החיים הוא בחר בדרך לא טובה, אבל הקדוש ברוך הוא לא מיד לוקח לו את זה. הוא ערך אפיים, ממתין, אולי האדם ישתנה, אולי ישנה את ההנהגה שלו. ואם לא, אז בסוף הוא גם נותן לו את המכה שלו. אבל כאן כותב הרבנו בחיי כך. אבל טובת האל יתברך על הרשע, יש שתהיה בעבור טובה שקדמה לו, כלומר מצווה שהוא עשה אותו רשע, כמו שהסברנו קודם, יגמלהו האלוקים עליה בעולם הזה, כמו שאמר בדברים, הוא משלם לשונאו אל פניו לעבידו. ותרגמו בו הראשונים, הוא משלם לשנאוהי, לשונאים שלו, זכוון דיינון עבדין קודמוהי, את הזכויות שהם עשו לפניו, אל פניו לעבידו. ויש שתהיה על דרך הפיקדון אצלו. הוא אומר, יש רשע שטוב לו, אבל מה שטוב אצלו, הטוב שהוא מקבל, אותו טוב שאותו רשע מקבל, זה רק על דרך הפיקדון אצלו. הקדוש ברוך הוא נותן לו, תשמור את זה בינתיים. כמו שאמר איוב, יכין וצדיק ילבש. יש רשע שהוא צריך לאסוף ולאסוף, אבל מי אמור בסוף ליהנות מהכל? הצדיק, כל זה בסוף הולך למישהו אחר. ואמר, יש פסוק בקהלת, ולחוטא נתן עניין לאסוף ולכנוס, לתת לטוב לפני האלוהים. יש מצב שהאדם בו מרגיש רדיפה כזו לאסוף ולאסוף ולאסוף, בסופו של דבר יש ירושה לאיזה בן צדיק, או שזה עובר בדרך כלשהי, משקיע במניות, כל הכסף הזה הלך, ועבר בדיוק לקופה של אדם אחר, שהוא זה שצריך לקבל את כל העמל וההשקעה. ואפשר שתהיה הסיבה הגדולה שבסיבות מותו ורעתו, כמו שכתוב, עושר שמור לבעליו לרעתו. עוד אפשרות אומר רבנו בחיי, שלעיתים דווקא הטוב שלו ייתן לו את המכה הכי גדולה בסוף. אותו רשע שעושה הרבה צרות, הרבה בעיות, נראה שטוב לו, אבל הטוב שהוא אוסף זו המכה שלו. כמו שכולנו יודעים שיש לא מעט עשירים שנרצחו באכזריות בגלל העושר שלהם. אז לא חס ושלום לומר שכל אדם כזה ודאי שהיה רשע, כל עשיר שנרצח בגלל העושר. אבל יש מהלך שצריך לדעת אותו, שלעיתים רואים אדם שלכאורה טוב לו, אבל הוא רק צובר וצובר עד שיגיע המצב שזה מה שיתנקם בו בסופו של דבר. ואפשר שתהיה להאריך הבורא יתעלה לו עד שישוב ויהיה ראוי לה. זה מה שדיברנו, הנהגת ערך אפיים. זו הנהגה של ערך אפיים, כמו שידעת מעניין מנשה. ויש שתהיה לחסד שקדם אביו, והיה ראוי להטיב לבנו בעבורו. לפעמים בדורות הקודמים היה איזה צדיק גדול שהיו לו הרבה זכויות, והקדוש ברוך הוא לוקח את הזכות של אותו צדיק, ונותן גם לדורות הבאים בזכותו. אז נכון שהוא לא ראוי לכל הטוב שיש לו, אבל בזכות הסבא שלו, שעשה מעשים טובים, הקדוש ברוך הוא ממשיך הלאה. כמו שאמר ליהו בן נמשי, ספר מלכים, בני ריבעים ישבו לך על כיסא ישראל. עד ארבע דורות ישבו על כיסא ישראל, כי אתה היית צדיק. ואם הבנים שלו לא יהיו טובים, בסדר, בזכות הסבא. ואמר, מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו.
ואמר, נער הייתי גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש לחם. וכך ממשיך ומעריך בדברים האלה. ישנה נקודה נוספת, שזה עניין הבחירה שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם. נשאל את עצמנו מה היה קורה אם לא היה מצב בעולם של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אלא כל צדיק טוב לו, כל רשע רע לו. אדם שפוגע בחברו מקבל התקף לב, מת במקום. עבר איסור מהתורה, נכון, הוא פגע בו. היה אוכל ארנבת, נחנק. מחלל שבת, נפטר. אם היה כך מצב כזה, כל רשע מיד רע לו, כל צדיק מיד טוב לו. הייתה בחירה לאדם בעולם? מישהו היה יכול לבחור בין טוב לבין רע? הרי כולם היו הולכים לצד של הטוב. מי היה מעז לפגוע בזולת? אם הוא יודע שכל מי שפוגע רע את כל החברים, כל מי שפגע מת במקום, אז הוא יעז לפגוע באחרים? או, היא שואלת, אז מה רע בזה? שאלה טובה. אם זה היה קורה, לא הייתה התכלית של הקדוש ברוך הוא בבריאה מתגשמת. הרי כל המטרה שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, כדי להטיב לאנשים בתמורה לעבודה. הרי השאלה שלך היא בעצם לא רק לגבי מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, שאולי כל צדיק יהיה לו טוב וכל רע יהיה לו רע, אלא נשאל יותר מזה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אשמור שבת, למה הוא לא תכנת אותי כזה? הוא יכל, הרי הוא בורא עולם, יכל לברוא את הנשמה מתוכנתת, מגיע השבת, היא פועלת רק לפי הלכות שבת. כל בוקר אני קם, אני אהיה מתוכנת לגשת לארון, להוציא תפילין ולהניח. זה לא אדם, זה רובוט. אז שיהיה רובוט, למה לא? מה רע ברובוט? זו הנקודה. אם היינו רובוטים, התכלית של הבורא בבריאה לא הייתה מתגשמת. כל המטרה שלו שנתמודד. עד כדי כך שהוא עשה אותנו בצלם אלוקים. מה שנאמר שם בתחילת בראשית, בצלם אלוקים עשה את האדם. מה פירוש בצלם? בדמות. האדם דומה לאלוקים. במה הוא דומה? בחיצוניות? שואל הרמב״ם, השאלה הראשונה במורה נבוכים. שואל הרמב״ם, הרי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אז מה פירוש בצלם אלוקים עשה את האדם? אני דומה לאלוקים. מסביר הרמב״ם, האדם דומה לאלוקים ביכולת הבחירה. דומה זה לא בחיצוניות. המילה דומה כאן לא מתייחסת לחיצוניות. כמו שיכול לעמוד כאן איזה קושי מגודל, ואני אומר, אני דומה לו. אתה לא דומה לו, מה פירוש דומה לו? אני דומה לו בחשיבה, אני דומה לו ברצון. יכול להיות שאנחנו דומים בתכונות מסוימות. כלומר, דמיון זה לא רק חיצונית, אלא פנימית. האדם נברא בצלם אלוקים ביכולת הבחירה, הוא לא עשה אותנו רובוטים. זה מה שנאמר שם בתלמוד שהזכרתי קודם, מסכת נידה דף ט' זין, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הכל בידי שמיים כי אלוקים הוא הקובע, אז הוא קובע פרנסה, בריאות, יופי, חוכמה, את זה הוא קובע. אבל יראת שמיים, את זה הוא הוציא מהידיים שלו, הרי הוא יכל להשאיר אצלו גם את היראת שמיים ולעשות אותנו רובוטים, שנעשה את רצונו. אבל לא זה מה שהוא רצה. לכן הוא ברא את האדם על ידי שאת היראת שמיים הוא נתן לאדם. אתה תקבע, אתה תחליט. זה שיש שכר ועונש זה לא סותר את הבחירה. הבחירה מתייחסת לכך שמבחינה טכנית האדם יכול לעשות נגד רצון השם. זה נקרא בחירה. יש שכר ויש עונש, זה משהו אחר. אבל הבחירה מתייחסת לכך שמבחינה טכנית האדם יכול לעבור על רצון השם. האדם ירא שמיים, הוא יודע יש בורא לעולם, הוא ברא אותי. ואני שמח לעשות את רצונו. הוא נתן לי את הכל, נתן לי את עצמי, נתן לי את החיים שלי, נתן לי את האוכל שיש לי. כל מה שיש לי זה ממנו. מי שהתבונן האמת בחסד שעשה איתנו השם, איזה חיים קלים הוא עשה לנו, מבחינת התפקוד, הרי זה נפלא. למשל, דוגמה פשוטה. חמצן, אנחנו זקוקים בכל רגע. אי אפשר לחיות בלי חמצן. לכן יש חמצן בכל מקום. איפה שנלך יש חמצן. אדם הולך, אם לא ייכנס לאיזה מערות שאין בהם חמצן, אבל באופן טבעי יש חמצן בכל מקום. מים האדם צריך מדי פעם, אבל כמה פעמים ביום. אז יש שפע של מים בעולם, אבל הם לא נמצאים כמו האוויר, כמו החמצן בכל מקום. אוכל גם צריך, אבל פחות. לעומת זאת, זהב ויהלומים, יהיה, לא יהיה. אז איפה נמצאים הזהב והיהלומים? במכרות, לך תעבוד קשה עד שתשיג זהב ויהלומים. כלומר, הקדוש ברוך הוא סידר שנחיה טוב. מה היה קורה אם היינו זקוקים לחמצן, אבל היו צריכים לכרות את החמצן במעווה האדמה? כמה היינו צריכים לטרוח להשיג חמצן, לקחת בלונים על הגב וכו'. כשאדם מתבונן שהקדוש ברוך הוא דואג לי, מן דיהיב חיה, יהיב מזונה. מי שנותן חיים נותן גם פרנסה. אז ממילא האדם מקבל יראה מהקדוש ברוך הוא. יראה של כבוד, לא יראה של, שלא ייתן לי מכות. זה כמו שנתאר לעצמנו, אדם שמעריך מאוד, איזה רב גדול, או מלך גדול,
כשהוא רק מבקש ממנו, הוא רץ לעשות את זה. למה אתה רץ לעשות? הרי הוא לא יכה אותך אם לא תעשה. כי אני מכבד אותו, אני אוהב אותו. אני אוהב את אבא, אז אני שמח לעשות את מה שהוא אומר. זה נקרא יראת הרוממות. הוא לא מפחד ממכות. הוא יודע שאם הוא לא יעשה, יש גם מכות. אבל לא, לא זו הסיבה. הוא עושה מתוך יראת כבוד. יראת כבוד זו הדרגה, יראת הרוממות זו הדרגה. נתאר לעצמנו, אדם שלפעמים מרגיש קצת גאווה, העיקר הבעיה שלנו, כשיש גבהות הלב כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי האדם, אז לא מקבלים מרות. כשרוצים לקבל ענווה, אפשר לקחת פסק זמן של התבוננות של כמה שניות, ולקבל ענווה מהקדוש ברוך הוא. ראשית, יתאר האדם לעצמו, מה הגודל שלי ביחס לכל העיר הזו שאני נמצא בה כעת. אם הוא ייקח את המפה של העיר, מהעירייה, וירצה לסמן את עצמו, הוא יוכל לסמן את עצמו. אם הוא יסמן נקודה, הוא עשה בניין. אז אני כלום ביחס לעיר. כל העיר הזו, ביחס לארץ ישראל, מה הגודל שלה? נקודה במפה. נכון, ניקח את מפת ארץ ישראל. כל העיר, אז מה אני ביחס לארץ? שום דבר. ארץ ישראל ביחס לכדור הארץ, מה הגודל שלה? ישראל היא בין היחידות בעולם שאין מקום לכתוב את השם בתוך המדינה. כותבים בים. בקושי מוצאים אותה. אז מי אני ביחס לכל כדור הארץ? כשהוא משווה אחר כך את כדור הארץ מול השמש, בשמש אפשר להכניס המוני כדורי ארץ, בגודל של השמש. והשמש היא אחד הכוכבים הקטנים שיש. יש כוכבים שכל השמש לעומתם כמו נקודה בסך הכל. זה רק בגלקסיה שלנו. ומצאו עד היום אין ספור גלקסיות. כשאדם מתבונן, זה מה שכתוב בפסוק, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. אז הוא אומר, רגע, אז איפה אני ואיפה בורא עולם? אם אני כלום ביחס לעיר הזו, ביחס לכדור, ביחס ל... אז מי אני לפני בורא עולם שברא את כל היקום? האדם מקבל ענווה. אגב, זו אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא ברא יקום כזה גדול. לפעמים לא מובן, למה צריך את כל הגלקסיות והכוכבים? אם הוא רוצה שנתפקד בעולם, היה בורא את כדור הארץ, שמש, ירח, משהו, מה שצריך, וזהו, למה צריך את כל הכוכבים? יש כמה הסברים לעניין, על פי תורת הסוד. אבל לרובד הפשוט יותר, הרי אצל הקדוש ברוך הוא לברוא את כל הגלקסיות והכוכבים, זה הרבה יותר פשוט מאשר אצלנו לקחת איזה חפיסת כדורים וגולות לזרוק על הרצפה. זה שום דבר, מה זה בשבילו לברוא את כל הגלקסיות והכוכבים? אם הוא היה בורא רק את כדור הארץ, שמש וירח, רק כדי שנתפקד, דווקא מתוך ההתפעלות שלנו, מהגודל של העולם, מהשמש, היינו טועים בתפיסה מה זה בורא עולם. היינו מתפעלים, תראה איזה עולם גדול, איזה זה, אלוקים כזה גדול, אבל הכזה גדול שהיינו חושבים זה רק היה מצמצם אותו ממה שהוא באמת. לכן הוא ברא יקום שמבחינתנו הוא אינסופי. חכמי הסוד מסבירים שזה לא אינסופי. יש אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, מסבירים את כל הרבדים של העולמות, מה שהמדענים לא גילו. אבל ככה האדם מקבל ענווה אמיתית לפני הקדוש ברוך הוא לטובתו של האדם. כי כשהוא ענב, הוא עושה את רצון השם כראוי. כשהוא עושה את רצון השם כראוי, הוא לא בא בהתנשאות וגאווה לפני בורא עולם, הוא האדם עצמו, הוא המרוויח הגדול. הזכרנו קודם את הפסוק, הנסתרות להשם אלוקנו. ובאמת אם נסכם את הדברים, אדם שלוקח מתוך התורה את הגילויים שהקדוש ברוך הוא גילה לנו, אם לא שהוא היה מגלה לנו בתורתו שיש לו דרכי הנהגה כאלה, לא היינו יכולים להבין שום דבר מכל זאת. רק אנחנו לא יודעים בדיוק מה לשייך לכל אדם, לאיזה מסלול כל אדם שייך. אחד מגדולי הפילוסופים אמר פעם, אני לא רוצה להאמין באלוקים כזה שאני מבין אותו עד הסוף. משפט שבשנייה הראשונה קצת מקומם. כשמתבוננים רואים שהוא צודק. מה הוא אומר? הוא אומר, אני לא רוצה להאמין באלוקים כזה שאני מבין אותו עד הסוף. כלומר, אם השכל שלי קולט את כל המהלכים של האלוקים, אז הוא לא אלוקים. אז הוא כמוני, מה ההבדל בינינו? דווקא מכיוון שהוא אלוקים, ברור שהמהלכים שלו הרבה יותר מחושבים, הרבה יותר עמוקים. אגב, זה בניגוד גמור לאותם ששואלים, למה הייתה שואה? איפה אלוקים היה בשואה? עם כל הכאב על מה שקרה שם, לפי דבריו אדרבה, דווקא מהלך כל כך בלתי מובן, כשמקבלים ענווה כלפי הקדוש ברוך הוא, יודעים שהוא ודאי החשבונות שלו הרבה יותר עמוקים. אם כי גם לגבי שואה, הרי כל מי ששואל איפה אלוקים היה בשואה, התשובה היא הוא היה שם. יש הרצאה בפני עצמה, יש לנו באתר הידברות, הרצאה של הרב יוסף בן פורט על העניין הזה של השואה. שם הוא מרחיב את הדברים, אבל זו התשובה הידועה ביהדות על הנושא של השואה. כי כל מה שקרה שם נצפה מראש, הוא מראש הודיע שכך יהיה על פי המסלולים. אפשר לראות את ההרצאה של הרב בן פורט, הרצאה מאוד מחכימה בעניין הזה של השואה. אבל מה שנוגע לענייננו,
כשדווקא אדם שמבין שבורא העולם הוא מעל התפיסה של בני אדם, מבין שיש לו מהלכים שאני לא קולט אותם כי אני קטן. אצלנו יש עבר הווה עתיד, אצלו אין. אנחנו יודעים שאתמול זה עבר, מחר זה עתיד והיום זה הווה. ממילא יש לנו שאלות. אבל אצלו שהכל הווה, כמו שאדם נוסע בכביש מסוים, המקום שהוא היה לפני 5 דקות זה עבר. המקום שהוא יהיה בעוד 5 דקות, עתיד. כאן זה הווה. אם מישהו מלמעלה רואה במטוס את כל הכביש, אצלו הכל בגדר הווה. כך כל ההיסטוריה אצל הקדוש ברוך הוא. באמת אומרים חז"ל שכשהקדוש ברוך הוא שומע את איוב מתלונן אצל החברים שלו, למה אני סובל? כך הוא מתלונן לחברים. למה אני סובל כל כך הרבה? והם אומרים לו, תעשה תשובה. יש לך עבירות. הוא אומר, אין לי עבירות. הם אומרים לו, יש לך. אלוקים לא סתם מעניש. בסוף ספר איוב כתוב שהקדוש ברוך הוא עונה לאיוב מתוך הסערה. מה הוא עונה לו? איפה היית ביסדי ארץ? שואל הקדוש ברוך הוא את איוב, אתה מתלונן למה אתה סובל? איפה היית כשבראתי את העולם? אם היית איתי ביחד ורואה את כל ההיסטוריה, היו לך תשובות על כל השאלות. חז"ל אומרים שבאותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, אתה צודק ולא החברים שלך. אתה באמת נקי וזך. הם לא צודקים שהם אומרים שאתה חוטא ולכן אתה סובל. אתה באמת נקי. אתה רוצה להבין למה אתה סובל? הראה לו באותה שעה את דמותו של תרח. אביו של אברהם אבינו, שממה הוא היה מתפרנס? מסופרמרקט של פסילים, היה מוכר אלילים, מכשיל את הרבים, מחטיא אותם בעבודה זרה. שואל הקדוש ברוך הוא את איוב, מי זה האדם הזה? איוב לא מכיר, לא יודע, לא יודע מי זה. הוא אומר לו, זה אתה. מה זה אני? לא דומה לו בכלל, מה פתאום זה אני? הוא לא מבין, מה פתאום זה אני? אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה אתה בגלגול הקודם. הרי הנשמה זו אותה נשמה. קיבלת רק בגד אחר שקוראים לו גוף, לבוש אחר. ואתה היום מנקה את העבירות שעשית בגלגול הקודם. ראיתי בספרו של הרב יהודה פתיה, סבו של המקובל, הרב דוד בצרי מירושלים. הרי הוא התעסק הרבה עם דיבוקים, הרב יהודה פתיה, הוציא רוחות של מתים שנכנסו באנשים חיים, הוציא הרבה דיבוקים. והוא מספר שם בספר מנחת יהודה, שמות, תאריכים, מקומות, מי שיבדוק את תאריך ההדפסה, זה היה באותה תקופה, יכלו אז לבדוק, לראות, הכל מתועד שם, שמות ומקומות. באחד המקרים שהוא מספר, רוח של בחור שנפטר בגיל צעיר, נכנסה במישהו, והרב היה עושה לו תיקון כדי להוציא אותו שלא יזיק לו. ואותו בחור ממש אסיר תודה, מודה לו על התיקונים שהוא עושה לו, והרב עושה לו שם את המשניות, קדיש, שופרות, כל מה שצריך. כל פעם היה פוגש אותו ועושה לו את התיקון הזה. יום אחד אומר לו הבחור הזה, אני רוצה להודות לכבודו על כל מה שעשית למעני, ולבשר לך שאני יוצא מהגוף כי אישרו לי לחזור בגלגול. אני מפסיק להיות רוח דיבוק, הרי אלה שייכים לכף הקלע על פי הסוד. אני יוצא מכאן וחוזר בגלגול. אני מודה לך על כל מה שעשית למעני, זה מאוד עזר לי. ואני מאוד שמח שאישרו לי את מה שביקשתי. שואל אותו הרב, מה ביקשת? הוא אומר לו, מכיוון שאני סובל היום, כי הייתי בחור יפה תואר, והיופי שלי גרם לי להיכשל בהרבה עבירות, נכשלתי בהרבה עבירות, בגלל היופי שלי. כשהודיעו לי על חזרה בגלגול, הגשתי בקשה מיוחדת, שהפעם אני לא רוצה להיות יפה. אני רוצה להיות מכוער כדי לא להיכשל שוב, רוצה לתקן, לא רוצה לסבול כמו עכשיו. ולא רק מכוער, אלא עם יבלות, פצעים בפנים, רוצה ממש להיות... ואישרו לי את הבקשה, והוא מבשר לו בשמחה שאישרו לו את הבקשה. ואני עתיד להיוולד כאן בעיר הזו. ונפרדו לשלום. הרב פתיה כותב שהוא עקב באותו שבוע, ובאמת נולד תינוק שמתאים להגדרה הזו. וכולם, היה נראה להם מאוד מוזר, תינוק נולד עם פנים כאלה, איזו מין צורה זו. עד כאן דבריו. אני חשבתי לעצמי, נתאר לעצמנו שהילד הזה יגדל. יגיע לגיל 20-25, יבוא לרב, ויגיד לו, למה אלוקים עשה לי את זה? תראה איך אני נראה. למה השם עשה לי? נולדתי כך. לא עשיתי שום עבירה. מה יענה לו הרב? אני אסתרות להשם אלוקנו, אני יודע למה. ומה האמת? הוא התחנן ועוד שמח כשקיבל את מה שהוא ביקש. זוהי דוגמה עד כמה אנחנו קטנים בראייה ובהסתכלות. הארי הקדוש כותב שילדים אוטיסטים, מונגולואידים וכדומה, אלה נשמות של צדיקים שכבר היו בעולם, חזרו לעולם רק לתקן ולא לקלקל, והם ביקשו להגיע בצורה שיוכלו לתקן ולא לקלקל. איך? על ידי שיגיעו בגוף שבור, מה שנקרא, בנפש שהיא לא כל כך מתפקדת, ממילא... הם לא יהיו חייבים בכל המצוות, יהיו פטורים מהמצוות, יוכלו רק לתקן ולא לקלקל. אני ראיתי פעם את הרב דוד בצרי, כשנכנס
אבא של ילד אוטיסט כדי לבקש ברכה מהרב. זה היה בסוף שיעור שהוא מסר. הרב נעמד מהכיסא, כאילו נכנס רב גדול. עד שהם ישבו, ואז הרב ישב. אז רמזו לו, מה קרה שהוא עמד? אמר להם, אתם לא יודעים? זו נשמה של אדם צדיק. רק חזר לעולם לתקן דבר. כי מי שזוכה לקבל דבר כזה, זה אנשים גדולים. שנשאר לו דבר קטן לתקן. אמרו לי שגם הרב שח, שלא התעסק כל כך בקבלה, גם הרב שח כך היה נוהג לעמוד בפני ילדים כאלה. בגלל שכך היה מסורת בידו, שאלה נשמות גבוהות. ילד שנפטר בגיל צעיר, ולא מבינים למה זה קרה לו, איזה אבון הוא עשה. גם כאן יש לנו ודאות גמורה שמדובר בנשמה של צדיק, נותר לו דבר קטן לתקן, חזר לעולם לחודשיים, לחמש שנים, שבע שנים, שמונה שנים, עזב את העולם ונפטר. הייתי לאחרונה באילת בהרצאה, ומישהי שאיבדה תינוקת שנפטרה ממוות עריסה, הייתה מאוד כאובה. אז שוחחתי איתה. הסברתי לה קודם כל מה זה נשמה, מה זה גוף, מה זה הישארות הנפש. בין השאר אמרתי לה, סיפרתי לה את מה שהיה פעם עם הרב יהודה צדקה, ראש שיבת פורת יוסף. הוא הוזמן פעם לנחם משפחה שישבה שבעה על ילד בן שמונה. כשהרב נכנס, המשפחה התפרצה. שפכו עליו את כל הכאב שלהם. הוא רב גדול. למה אלוקים עשה את זה? זה לא בסדר. לא יכל להשאיר אותו עד גיל 70, עד גיל 80. ילד קטן, לא הקים משפחה. למה ולמה? הרב הרכין ראש, נתן להם לדבר. כאובים, שפכו את ליבם. כשסיימו, אמר להם, בואו נשב, אני רוצה לדבר איתכם. אמר להם הרב, תארו לכם, זה היה בירושלים, מי שמכיר את ירושלים, יש שכונה אחת שנקראת רמות, בקצה האחד של ירושלים, שכונה אחרת נקראת גילו, בצד האחר. מרחק נסיעה, משהו כמו 40 דקות נניח. אמר להם הרב, תארו לכם, אדם עולה בשכונת רמות לאוטובוס, בתחנה הראשונה, רוצה להגיע לשכונת גילו. משלם כרטיס, מתיישב. האוטובוס ריק, נוסע 5 דקות, מגיע לתחנה הבאה, עולה עוד אדם, משלם כרטיס, מתיישב. האוטובוס נוסע עוד 5 דקות, האדם השני שעלה יורד מהאוטובוס. זה שנשאר באוטובוס פותח את החלון וצועק לו, אדוני, למה ירדת? אומר לו, מה זה למה ירדתי? כי אני צריך לרדת כאן, יש לי פה סידורים. הוא אומר לו, אבל שילמת כרטיס, תמשיך איתי עד גילו. הוא אומר לו, אני לא מבין אותך, מה יש לי לעשות בגילו? אני צריך לרדת כאן. הוא אומר לו, אבל השארת אותי לבד, תעלה מהר חזרה. אבל אני צריך לרדת כאן, אין לי מה לעשות בגילו, נשארת לבד, נו, מה אני יכול לעשות? אמר להם הרב, כל אדם בא לעולם עם ייעוד מסוים. יש אדם שהייעוד שלו להגיע לגיל 70, לגיל 80, לרדת שם. יש אדם שהייעוד שלו להגיע לעולם לשמונה שנים, לרדת מהאוטובוס שם. אתה לא יכול להגיד לו, למה השארת אותי לבד? תישאר איתי פה באוטובוס עד גיל 70. אני לא צריך להגיע לשם. אני סיימתי את מה שאני צריך לעשות, אני יורד כאן. אז נכון שאנחנו מתאבלים, יש הלכות אבלות ביהדות, אף על פי שהאדם ממשיך לחיות אחרי שהוא נפטר, הנשמה רק פושטת את הגוף, כמו שהתינוק פושט את השליה ויוצא לעולם. כך האדם עובר לעולם הרוחני, הוא לא צריך את הגוף, זה רק מכשיר לעצב את הנשמה, אז הוא פושט אותו. כשהאדם מגיע לעולם האמת, הוא מגיע כי זה התפקיד שלו. אנחנו מתאבלים על הפרידה, יש הלכות אבלות, כואב לנו, למה עזבת אותי? אז מותר לנו לבכות, ולכן אנחנו מתאבלים. אבל לא מתאבלים על כך שהאדם הזה לא קיים. אלא על הפרידה. וכשיודעים שהוא, אותו ילד שנפטר, טוב לו יותר עכשיו מאשר אם הוא היה כאן, כי הוא סיים את הייעוד שלו. ילד שנפטר, אי אפשר לומר שהוא נפטר בגלל עבירות שהוא עשה. איזה עבירות הוא עשה? עוד לא הגיע לגיל בר מצווה בכלל, הוא לא התחייב במצוות. אבל ודאות גמורה יש בידינו שהוא סיים את תיקונו וחזר לעולם. נסיים את החלק הזה לפני שנעבור לשאלות ותשובות. נסיים בעוד נקודה שיש לתת עליה את הדעת. היא קצת עמוקה, לא קל להשלים איתה, אבל היא אמיתית. חכמי הסוד טוענים שכל האיסורים שיש לנו בעולם הזה, מנקודת מבט אמיתית, הם בבחינת דמיונות. כי כשאנחנו כאן בעולם חיים בתוך גוף, אנחנו מרגישים את הגוף, ולכן יש לנו איסורים. וזו הסיבה שמעט של איסורים בעולם הזה מנקים את האדם הרבה יותר מאיסורים בעולם האמת. יש איסורים שהאדם מביא אותם על עצמו, למשל, קשה לו ללכת לשיעור תורה, הוא עייף, אבל הוא הולך. כתוב שזה תחליף לאיסורים של בתי חולים וכל מיני צרות של איבוד כסף וכדומה. העליבו אותו, בא לו להתפרץ והוא מתגבר, זה איסורים. אבל האיסורים האלה באים במקום איסורים מסוג אחר.
אבל כל האיסורים שיש לאדם בעולם, מנקודת מבט אמיתית, כשהנשמה מגיעה לעולם האמת, והיא מסתכלת על כל מה שהוא סבל בחיים, הוא רואה שכל הסבל הזה היה בגדר דמיונות. שזה לא היה רציני. נכון, כשאנחנו כאן לא רואים את זה כדמיון, רואים את זה כמציאות אמיתית, ולכן עלינו באמת, כמובן, להטיב לזולת, וכמו שהתורה רוצה מאיתנו. לא לומר הכל דמיונות, אז לא צריך לעזור לאף אחד. ודאי שצריכים לעשות את החסד ואת המצווה ולעזור. כתוב שהצדיק בונה את העולם הבא שלו בעולם הזה של החבר שלו. על ידי שהוא מעניק לחבר שלו עולם הזה, מסייע לו בצדקה וכדומה, הוא בונה את העולם הבא שלו. אבל העונג האמיתי, ומצד שני האיסורים האמיתיים של בלתי מוגבלים, זה שייך רק בעולם הבא. כתוב בחז"ל, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. כי הנשמה כשהיא בעולם הזה בתוך גוף, הגוף מגביל את הנשמה. יש גבול אפילו לעונג. אדם שיקבל עונג בעוצמה, הוא עלול לקבל שבץ. אפילו עונג, בשורה טובה, צריך לדעת ללכת בהדרגה. כי האדם מוגבל גם בייסורים שלו בעולם הזה, יש גבול לייסורים שהוא יכול לסבול, וגם לעונג יש גבול. לעומת זאת בעולם האמת, אין גבול. האדם בעולם האמת יכול להתענג. הרמב״ם שואל למשל, למה הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו תיאור בתורה מה זה גן עדן? שיסביר לנו. משיב הרמב״ם, כשם שאתה לא יכול להסביר לעיוור מלידה מה זה צבע, הוא עיוור מלידה, תאמר לו, יש כאן פרח אדום ירוק כחול. תשאל, הוא שואל אותך מה זה אדום, מה תגיד לו? אדום זה כמו עגבנייה. הוא ישאל אותך זה עסיסי, מה אתה מתכוון? אין לו בעולם המושגים שלו בכלל, מה זה צבעים? אומר הרמב״ם, התורה היא תורת אמת, לא מנסה לרמות את האדם לעבוד עליו רק כדי שהוא ישמור מצוות. היא תורת אמת, אז היא לא מנסה לומר לך כאילו שיש משהו. כשאדם בעולם הזה הוא לא יכול לתפוס את העוצמות של העונג של חיי העולם הבא. רק אמרו לנו חז"ל, צדיקים יושבים, עטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. סמל של מלכות כזו. מה זה נהנים מזיו השכינה? לא תיארו יותר מזה. אמרו רק, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא. מה זה קורת רוח? עוד לא נכנסת לגן עדן. לפעמים אומרים ליד מאפייה, מרגישים את הריח של המאפה, זה עושה טוב. זה נקרא קורת רוח. יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. מה זה כל חיי העולם הזה? מסבירים חכמי הסוד כך. אם ניקח את ההנאות שאדם נהנה במשך כל ימי חייו, נרכז את הכל לגלולה אחת, כל ההנאות שהוא זכה בפיס, שהוא התחתן, שאכל, שתה, כל ההנאות שנהנה, ניתן לו את זה בבום אחד, הוא יכול להכיל את זה? הוא לא יכול להכיל. ואם ניתן לו את ההנאות של כל אנשי העיר, בפעם אחת, אי אפשר לסבול את זה. ואם של כל כדור הארץ, עם כל המלכים והשליטים וכו', ומיום שנברא העולם ועד סופו, עד ימות המשיח, אי אפשר לתאר. זה נקרא כל חיי העולם הזה. ועל זה אמרו, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. כי פה הכל דמיון, כל העניין הזה של הנאות העולם, כמו שכותב הרמח"ל, זה הבל ושב נטעה. רק פה קשה, לכן זו ההתמודדות, זה הניסיון שיש לנו. היצר הרע, כתוב שהוא נקרא טוב מאוד, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, אומרת הגמרא, זה יצר הרע. איך יצר הרע הוא טוב מאוד? התשובה היא, אם משתמשים ביצר הרע כמכשיר אימונים, המכשיר הוא נגד השרירים, אבל הוא מפתח את השרירים. אם מתגברים על היצר הרע, אז הוא בונה את האדם, אם נופלים זה אסון. אבל היצר הרע הוא טוב, כי הוא מביא לאדם את הניסיון, הוא מביא לו את האתגרים, וכך האדם נבנה. וממילא מגיע למצב של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי עולם הזה. בעולם הזה אי אפשר לדמיין דבר כזה, כמו שהזכרנו, עונג בעולם הזה זה עונג מוגבל. כמו שמספרים על אותו מוכר פייס. יום אחד חזר הביתה, אמר לאשתו, לפני שאני אוכל ארוחת צהריים, אני חייב ללכת לשמוליק לדבר איתו. אשתו אומרת לו, תאכל, אחר כך תלך. הוא אומר לה, לא, זה פיקוח נפש. פיקוח נפש, מה קרה? הוא אומר לה, את מכירה את שמוליק, חבר שלי כבר 20 שנה, כל יום ראשון בא, קונה כרטיס פייס, יש לו מספר קבוע שהוא קונה את הכרטיס הזה, ותמיד מתלונן למה הוא לא זוכה. היום בדקתי, הוא זכה בפרס הראשון 40 מיליון שקל. אם הוא יגלה, אחרי המתנה של 20 שנה, סכנת נפשות. יכול לקבל שבץ, אני חייב ללכת לבשר לו בהדרגה. הלך. שמוליק שומע דפיקות בדלת, פותח, שלום, חברים, לפעמים יושבים, אוכלים משהו. תיכנס, מכין לו קפה, שותים, מדברים, מדבר איתו על עניינים אחרים. במהלך השיחה, הוא מתחיל להיכנס לעניינים. הוא אומר לו, תגיד לי, שמוליק, אם הייתי מבשר לך שזכית ב-100,000 שקל, מה היית עושה בכסף הזה? אמר לו, יש לי משכנתה לוחצת אותי, הייתי גומר את המשכנתה. אומר לו, ואם 500,000 שקל? אמר לו, יש לי כמה בנים נשואים, לא כל כך קל להם, הייתי עוזר להם. אומר לו, ואם הייתי מבשר לך שזכית במיליון שקל? שמוליק מתחיל להבין.
אומר לו, אתה רואה כאן מעבר לכביש יש בית כנסת שלא סיימו לבנות אותו? אם כדבריך שזכיתי בסכום כזה, אני נודר נדר שאני מסיים את בניית בית הכנסת על חשבוני. אומר לו שמוליק, ואם הייתי מבשר לך שזכית בפרס הראשון ב-40 מיליון שקל, אמר לו, אני נשבע לך, חצי מזה בשבילך. מוכר הפיס קיבל שבץ, מת במקום. למה? כי בעולם הזה האדם מוגבל גם בהנאות שלו. אבל שם בעולם הבא זה רמה אחרת לחלוטין, שם עונג אין קץ, יהי רצון שנזכה לכך במהרה בימינו, אמן. מה? מה תשאיר שם לתאר את גן עדן? מה לגבי גיהנום? אפשר לתאר את זה? אני בהרצאות לא מדבר על גיהנום אף פעם. טוב, אנחנו נעבור כעת. תמיד אני אומר, יש מספיק דברים יפים ביהדות שאנחנו יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא מתוך אהבה ושמחה, בלי להיכנס לכל התסכולים והלחצים. אם יש מישהו שרוצה להעלות שאלות מסוימות, רן, אולי תוכל להעביר את המיקרופון, אתה רצית לשאול. לאורך השיחה התפזרו לי כל מיני שאלות ספציפיות על כל מיני נושאים מסוימים, אבל על עניין הסבל עצמו, אז בוא נגיד, לא הייתי מאמין באלוהים, אז לא היה לי שום שאלה לגבי זה, כי אלוהים טוב ואין סופי, ולא משנה מה קורה לי, אז אני מאמין שזה איכשהו בסדר. אבל... אם ככה, אתה נמצא בגדולת נפש, אם אתה אדם שדי לך האמונה באלוקים כדי לדעת שמה שהוא עושה זה נכון ומדויק, זוהי גדולה של אדם, וזה נכון. אלוהים הוא טוב ואינסופי. כל ההסברים האלה זה... האמת היא, זה קצת להעליב את אלוקים, זה לא יפה. כי זה לא זה. אתה הזכרת בעצמך שאתה לא היית רוצה להאמין באלוהים שאתה יכול להבין אותו. ופה אנחנו מגיעים לנקודה הבאה, שלפחות ככה אני סבור, ככה אני מבין, ש... כשאנחנו מגיעים לעניין של אמונה באלוקים, ראיתי בחוץ, יש ספר שמסביר מדע וכאלה, אבל זה שטויות, כי אין עובדה בעולם, אין דבר בתוך העולם, או פיסת מידע שדרכה אני יכול לדעת שיש אלוקים. לא ניתן לדעת שיש אלוקים. אלוקים הוא לא, אם אני יודע שיש אלוקים, אז אלוקים הוא פה. אלוקים הוא בתוך השכל שלי, ואלוקים... הוא לא מוגבל להבנה ולהיגיון שלי. כמו שבאתי לשאול כשהצג את זה... רגע, בוא נלך לפי סדר, כי אתה עובר משאלה לשאלה, אז רק רגע, בוא נלך לפי סדר. לעניין מה שהזכרת, שלכאורה יש כאן אלבון לאלוקים, שאנחנו, שמנסים להבין את ההנהגות שלו, אם לא שהוא גילה לנו מהם דרכי ההנהגה שלו, היה אסור לנו לעסוק בניחושים. היינו צריכים לומר, כמו שאמרת, אלוקים הוא טוב, יודע מה שהוא עושה וזהו. אבל אחרי שהוא נתן לנו תורה, ומגלה לנו את דרכי ההנהגה שלו, ורוצה שגם נבין שהוא לא סתם אל אמונה ואין עוול, אלא יש הסברים, לכן אנחנו מתעסקים. לגבי הנקודה השנייה, של ההוכחות למציאות האלוקים, מהתורה והמדע, או הוכחות שבמסלולים שונים שמתעסקים, זה לא מדויק לומר שאי אפשר לדעת שיש אלוקים אם זה לא בא מבפנים. כי התורה מצווה אותנו, וידעת היום, והשבותי לבביך כי השם הוא האלוקים. התורה הזו לדעתך נכתבה על ידי האלוקים? אני אוכל רק להתחיל לשקול את השאלה הזאת כאשר אני אגיע למסקנה שיש אלוקים. אני לא יכול לדעת שיש, אם יש או אין אלוקים. אלוקים הוא מושג שהוא מעבר להבנה שלי ואני לא מבין אותו, ואני לא יכול לדעת אם הוא קיים או לא. אני יכול בתור בן אדם להחליט שאני מאמין בו, ואני חושב שזה הדבר הנכון לעשות, וככה עשיתי בעבר, ואני יכול להחליט שלהאמין זה לא נכון לעשות, ואני מפסיק להאמין בו. אתה מחלק בין המילה אמונה לבין המילה ידיעה? בהחלט כן. אז בוא נבדוק את הדברים. שמך רק? יונה. יונה. בוא נשאל כך. כשהשולחן הזה נמצא כאן לפנינו, אני מניח שכל הנמצאים כאן, אף אחד מאיתנו לא ראה את הנגר שיצר את השולחן הזה. אם יבוא אדם ויאמר לך, תשמע יונה, אתה יודע איך נוצר השולחן הזה? הייתה גבעה, שהיו עליה כמה קרשים מפוזרים באי סדר. רעידת אדמה גרמה לנפילה של הכל בדרך אקראית. היה שם גם קופסת דבק שנשפך בדיוק במקומות הנכונים. זה נדבק, מנהל המקום כאן עבר, אמר, תשמע, יש פה שולחן, בוא ניקח את זה. אתה תאמין? לא, כי על סמך הניסיון שלי אני דווקא מכיר ששולחנות נוצרים על ידי נגרים. זה יותר מניסיון. לא, זה כן ניסיון. הרי לך יצירת מופת שאין כמותה בכל העולם. אין כמותה, אין עוד אחת כזו, אין לך ניסיון לגבי יצירת המופת הזאת.
לא ראית מישהו שעשה דבר כזה. יצירת מופת, אני מדבר על יצירת אומנות, אנדרטה מסוימת, ציור מיוחד. אין כמו זה בכל העולם. ציור, ההיגיון שלך... ציור כבר... ציור... כשאני רואה ציור מסגרת, אני כבר יכול לזהות פרטים שהם מעשה ידי אדם. אני יכול... היות ואני... אני, בתור בן אדם, אני יודע מה בן אדם עושה, ואני יכול... אני יכול גם כן אולי לזהות משהו ש... למרות שקיים עם האומנות המודרנית, אז גם קופים יכולים לעשות דברים כאלה. אז בוא נסביר את פירושם של דברים. זאת אומרת, שכאשר אתה רואה יצירה מתוכננת, גם אם לא ראית את היוצר ואת המתכנן, ברור לך שזה נוצר ותוכנן. מכיוון שאם זה נעשה בדרך מקרה, היינו צריכים לראות מקריות. כלומר, אם רעידת אדמה גרמה לקרשים, לברזלים, לעוד חומרים, להתחבר יחד, לא היינו יכולים לראות יצירת מופת בדמות אדם למשל. היינו מבינים שדבר רוצה... כזה ייצור מקריות. אז אני רוצה עכשיו להכניס את ה... כשאתה אומר... רק רגע, עד כאן אתה מסכים איתי? לא, ולכן אני אז, מהיר. אז בוא תסביר לי. כשהיצירה... היצירה מעידה על היוצר והתוכנית על מתכנן, זו השאלה. אז אני חולק. כי ברוב העולם שאנחנו מכירים, אנחנו לרוב נפגשים בדברים שהם בגבול הניסיון שלנו. אבל כאשר אתה קורא לאדם יצירה, אתה כבר הנחת את ה... זה מה שמונח. כלומר, כשם שהשולחן מעיד, כלומר, כשם שאני רואה תכנון, תכנון כבר מדבר על מתכנן, עוד לפני שאתה אפילו... אומרת המילה מתכנן, אבל אמרת תכנון, אמרת מתכנן. אמרת שהשולחן נראה מתוכנן? הגוף שלך לא מתוכנן? הוא לא מתוכנן. הוא נוצר. גם העולם הזה לא נוצר. ואם תגיד לי שהעולם הזה יכל להיות אחרת, נכון, יכל להיות אחרת. אני הייתי יכול להיות אחרת. בוא נתבונן. נתבונן במה שאומר איוב, מבשרי יחזה אלוה. איוב אומר, אני רואה את הגוף שלי, ואני יודע שיש אלוקים. אני רוצה לשאול אותך שאלה. מדוע השיניים שלך, שהן בעצם העצמות היחידות החשופות בגוף, נמצאות דווקא בפה. למה לא באוזן? כי מסתבר שככה במשך אלפי או מיליוני שנים, אני לא בקטע של אבולוציה ואני לא, אני מודה, אבל לדעתי לפחות, זה נראה שככה רוב בעלי החיים הבינו שככה... מה פה שבינו? הם בנו את עצמם? הם בראו את עצמם? לא, הם לא בראו את עצמם. אין פה מתכנן גדול. זה עובד על ניסוי ותהייה. מי שלא מצליח לשרוד, הולך. מי שמצליח, ממשיך. אז... לא, אני שואל איך זה התחיל בכלל. איך זה התחיל שהשיניים ידעו שצריכים אותם בפה, חותכות מקדימה, טוחנות מאחור, שיניים לא ידעו. שצריכים אותם בפה ולא באוזן. נכון שהם לא ידעו. זה כמו ש... אף אחד לא ישב עם... בדיוק כמו שהשולחן הזה לא ידע שצריכים את הרגליים שלו כאן. אבל גם... מי כן ידע? מי שיצר אותו. שוב, אומרת, המסקנה... אבל אתה עושה פה קפיצה שהיא לא מן המניין, היא לא שייכת, כי אתה מדבר, משווה שולחנות לעולם. תיקח כל פרט. שולחנות, אני מכיר. שים לב טוב. כיסאות, אני מכיר. גם את הגוף אתה מכיר. לא מדויק. כשאתה רואה את הגוף שלך, ואתה רואה שכל דבר נמצא במקום, ברור שמישהו סידר את הכל, מישהו תכנן, שם את ה... אפאפיים שיעלו וירדו וינקו את העיניים, עם דמעות שהן חומר ניקוי, האף שיוכל להריח את מה שאוכלים בפה, כל פרט בגוף, אתה רואה שהוא מתוכנן. התוכנית מעידה על מתוכנן, והיצירה על יוצר. אני רוצה לשאול שאם כל מה שקורה לנו בחיים, בעולם הזה, אנחנו אחראים לו, בלי שתהיה לזה השפעה של החיים שלנו הקודמים. את מתכוונת לבחירה בין טוב לרע, בין אמת לשקר? לא, אני, למשל, אם אנחנו מסתכלים על החיים שלנו, אנחנו מתגלגלים בכל מיני כיוונים שלפעמים אנחנו עוצרים ותוהים איך הגענו לזה בכלל. משכנו לכיוון אחד ונמשכנו לכיוון אחר. אז כאילו, האם זה אחריות שלנו, או שיש לזה, או שזה גורל, או שזה השפעה מחיים קודמים, כמו שהסברת לפני כן? כן, תלוי מה. יש מה שקשור להכל בידי שמיים. מה שנוגע להכל בידי שמיים, כלומר שאלה דברים שהקדוש ברוך הוא קבע אותם לאדם, אז אלה דברים שהם לא תלויים בנו. אמנם אנחנו במעשים יכולים לשנות גורל לכאן או לשם, אבל יש השפעה מגלגולים קודמים על הגלגול הזה, כמו שכותב המערכות, תלמידו של הארי, שלעיתים יש אדם שכשהוא שומע צלצולי סכינים או גירוד של סכין בסכין, הוא מצטמרר. ויש אנשים שזה לא מפריע להם. מכירה, יש כאלה שדווקא אוהבים בכוח לעשות כדי להצבן את השני.
והם לא מבינים, אומר לו, מה זה עושה? המערכו כותב שאדם שמצטמרר מקולות כאלה, זה שריד מגלגול קודם. זאת אומרת שבגלגול הקודם הוא נפגע מסכינים, או שהוא נרצח, או שהוא נפצע, או משהו, וזה נשאר לו בתת ההכרה. הצמרמורת הזו שהוא מקבל היום, זה נמצא אצלו בעמקי נשמתו. כלומר, יש חוויות שאדם סוחב איתו מהגלגולים הקודמים, אבל בדרך כלל ההתנהלות של החיים עכשיו על פי המעשים שלו עכשיו. כי הוא זה שאמור לקבוע, מלבד אותם דברים שעליהם נאמר הכל בידי שמיים. לגבי זוגיות, הזוהר בפרשת לך לך אומר שאין נשמה נקבית ונשמה זכרית. כל נשמה היא גם זכר וגם נקבה, כלומר היא חצי זכר, חצי נקבה. והקדוש ברוך הוא מחלק את הנשמה הזו כשמגיע הזמן, כל אחד נולד לעולם. אם האדם חוזר ומתחתן עם שורש נשמתו, זה הטוב ביותר. אבל יש, כן, יש מצב שאדם בגלל מעשיו עולה או יורד, ואז גם מתאמים לו אישה אחרת או איש אחר, שהם לא משורש נשמתו, אבל שייכים תמיד לאותו ענף. גם אדם שמתחתן ומתגרש, תמיד הוא מקבל מאותו ענף, כלומר זה לא נתק מוחלט. עצם זה שהתחתנו שוב, הם שייכים. אבל השלמות הטובה ביותר כשאדם מתחתן עם שורש נשמתו, שזה תלוי במעשיו. כי מצד אחד כתוב שמזווגין לאדם לפני שהוא נולד כבר בת פלוני לפלוני, מצד שני כתוב אין מזווגין לאדם אלא לפי מעשיו. והזוהר אומר ששני הדברים נכונים, כי הוא יכול לשנות, אבל הטוב ביותר להתחתן עם שורש נשמתו, רק מי היום יכול לדעת מי הוא שורש נשמה. כן. כן, בבקשה. היום יש הרבה אנשים שרוצים לחקור את העולם שמעבר. זאת אומרת, לצאת לחלל החיצון ולראות מה יש מעבר. אני תמיד עניין אותי מה יש אחרי כל הגלקסיות האלה. זה מה שאני רוצה לדעת. על פי תורת הקבלה, כשהקדוש ברוך הוא ביקש לברוא את העולם, בתחילה היה אור האין סוף ממלא את הכל. אור האין סוף זה כינוי לאור האלוקי, אף על פי שהמילה אור היא לא נכונה כלפי אלוקים, כי לא שייך לדבר בו במושגים של הגשמה. אבל הרוחניות הכי גבוהה נתפסת אצלנו נקראת בשם אור. אור האלוקי מילא את הכל. כשהקדוש ברוך הוא ביקש לברוא נבראים, צמצם את אורו במקום מסוים, הוריד את הריכוז, את העוצמה של ההארה באותו מקום, כדי לאפשר מציאות של נבראים. ושם התחילה השתלשלות העולמות. התחילה הארה שנקראת עולם האצילות, ממנה השתלשל עולם הבריאה, אחר כך היצירה והעשייה, כשהתחתית של עולם העשייה אלה כל הגלקסיות והכוכבים שאנחנו מכירים היום. אז בעצם אור האין סוף מקיף את הכל, ממלא את הכל, והיקום כולו על דרך המשל הוא כמו שתקחי ספוג ותשליחי אותו באוקיינוס אין סופי. הספוג שהולך ושוקע הוא מלא במי האוקיינוס, מוקף במי האוקיינוס, אבל הוא כלום ביחס לאוקיינוס, נכון? זה משל חיוור ביחס לכל הגלקסיות והכוכבים לגבי הקדוש ברוך הוא. הספוג זה כמו החומר שקיים בעולם, והאוקיינוס זה אור האין סוף. זה מה שכתוב שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, שנמצא בכל מקום. אם תרצי, יש הרצאה באתר הידברות, נדמה לי ששמה הערות וקשרים עליונים, שבה יש פירוט יתר של העניין הזה. טוב, אנחנו נסיים בזה. אני רוצה להודות לכולם. תודה רבה וערב טוב.